זה? מה זה? שמעתי רע של פליי ורקורד ביחד. אני כבר עם דמעות, עוד לא התחלנו, כבר דמעות זולגות, אחי. שמעתי את גיל לוחץ על הדאבל קסט שם מאחור, אחי, וזה אומר שהסרט מתחיל לרוץ. מה זה רץ, טס? מי פה? מה זה? מה זה? זה אומר שהתחלנו? זה אומר שאנחנו בפנים. נשמה. נועם חורב. נועם חורב, ברדו. שלום, שלום. שלום, שלום. קודם כל, אחלה אנרגיות יש בו, זה דבר ראשון. דבר שני, איך שנכנסתי, גיל הציע לי ערק. אז אני כבר מבסוט, זהו. אני מרגיש שאני בבית. אנחנו בשיחת חברים, זה הווייב, וניתן לכל העולם ערך ואנטרטיימנט. זהו, זה המוטו, לא? יש יותר טוב מזה, גם ערך, גם אנטרטיימנט ביחד. מה עניינים, נועם, אחי? אני טוב, טוב. תקופה טובה, לחוצה, הרבה עבודה, הרבה עשייה. אליפות. אתם שומעים על הקול שלי. כן. מה זה? הוא לא כזה גבר ומסוכס בדרך כלל. לא, לא, אני שומע זן, אני שומע צ'יל, כאילו. אחי, זה עובד, אני לא יודע מה קרה שם, זה עובד. כן. מה בדרך כלל שם קורה? לא, בדרך כלל אני... אוקטבה למעלה. לא, לא, מדהים, מדהים. טוב, לפני שנמרים, נדמרים ונצלול, כמו שאנחנו אוהבים לומר עם נועם. בוא נרים פה לקפטן שלנו, לבואינג. רגע, לאן תסיעים היום? וואלה, שאלה טובה, לא חשבתי על זה. אמרתי ככה, נמרי, נחליט שאנחנו באוויר. אני אומר להפולה. או? אופה. תיסע בשמי הארץ, היום? תיסע בשמי הארץ. זוכר שפעם היו פרסים כאלה? במערב הנוער? ששטוס, זה גם נכון. משמעית. בדוק, אז הפולה, כבוד, יאללה. תיסע בשמי הארץ. אז תודה רבה לגיל מאיר, הבראדר, ואולפני טריו שהם נותני החסות שלנו, המשפחה שלנו כמובן. מה זה, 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 זה בית להפקה מוזיקלית, זה אולפן, זה יש פה, אתה יודע מה עושים פה? פודקאסטים, סשנים מצולמים, הקלטות, גיטרות, ווקל, זכי, אש. מה, אוסול, הצילום כאילו שגיל מפיק לנו פה, שאני מסתכל על זה פעמים ביוטיוב, אני קורא, זה נראה כמו טלוויזיה בכלל. הנה אתם פה, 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 פה. פאקינג בלק מג'יק, יעני. שם. אין פודקאסט כזה בארץ, חביבי. Yes. כן. אתה יודע שאנחנו רוצים להודות לכל המאזינים שלנו, לעשרות אלפי המאזינים שלנו בפלטפורמות הסטרימינג, שאתם שומעים אותנו עכשיו, אלן בספוטיפיי, אלן באפל, וגם לחבר שבאים לשמוע אותנו ולראות אותנו עכשיו ביוטיוב, שאתם גם אוהבים אתכם. יש איזה קטע שאתה יודע, כותבים לנו כאילו, לא ידעתי שזה גם בספוטיפיי, עכשיו זה פאקינג פודקאסט, זה נולד מתוך כאילו סטרימינג, זה מצחיק תרבותית. זה קטע, כי אני מכיר את זה מהספוטיפיי קודם כל. כן, אבל יש בגלל, רוב הפודקאסטים בישראל, נאמר, ודאי לא לפני שנה, שנתיים, עוד לא צילמו וידאו, אוקיי? בארצות הברית זה סטנדרט צלם וידאו, כל פודקאסט, כמו שאתה תראה, יש לו גם וידאו ועולה ביוטיוב, אבל למה? כי האמריקאים, 30% הם עדיין צורכים פודקאסטים דרך יוטיוב. וואלה. זאת אומרת, כתרבות צריכה של... בחיים לא חשבתי אפילו לעשות את זה. אני עושה כזה הליכות על הטיילת, על הים, ישר אני פותח את ספוטיפיי, מחפש איזה פודקאסט. כן, זאת גם המטרה, כי תוכן של האודיו אמור להיות כמו מוזיקה, לא להפריע לך, ותוך כדי עשייה של משהו אחר. אבל, זהו, אבל, אנחנו גם שם, אנחנו גם ביוטיוב, אז כיף שאתם פה. בוא נדיר, רגע, דירוג 5 כוכבים בספוטיפיי. 5 כוכבים בספוטיפיי, הם הדירוגים עכשיו לפודקאסטים, ואם אתם רוצים לעזור לנו לחשף יותר, ולהגיע לכל נפש הומייה בגלקסיה, פנקו אותנו ב-5 סטארס, פליז. תגיד, נתחיל בלחיים פה, לפני אחרי כל המחירה הזאת. יאללה, אני בעד. נעשה לחיים פה, מה זה המחירות האלה? אנחנו בשוק. מה, אני אעשה לחיים עם התאי בינתיים? שמע, רגע, מה זה בינתיים? אתה איתנו בערק? מה הדיבור? מה נראה לך? אז זהו, לא... לנו יש חוק בבית, לא אומרים לא לאלכוהול. זה החוק, לא משנה באיזה שעה. קודם כל, כשל מערכתי חמור מאוד קרה פה. הוא לא מזוג? כי היה לו, אני אגיד לך מה קורה, אני הבנתי מה קרה פה. אנחנו תמיד מוזגים, אבל הוא בא עם התי, התי זה כמו שילד כזה, מגננה, כאילו תי זה ישר, אתה יודע, כאילו יש פה וייב של תרביץ, בקיצור, אני אוכל פה את הראש, תמזוג לאף בבקשה ונרים פה לחיים. בבקשה. יופי. אתה יכול לתת לשקט להיות, אחי, שקט זה... לא יכול, יש לי בעיה נפשית עם שקט, אתה מכיר אותי. תראה. בדיוק מישהי... שנייה. זה בסדר. הוא לא מסוגל. זה בסדר. אני קולט. אתה יודע, בדיוק דיברתי עם מישהי שגרה בקציר. קציר? כן, קציר. קציר חריש כזה? קציר חריש כזה. וייב כאילו ממש לא רחוק, אבל מאוד מאוד רחוק כאילו, מנטלי. לגמרי רחוק, כן. ואתה יודע, גרה בזולה עם נוף ליערות ועניינים, וכאילו, ואני מדמיין את זה, וכולם, תמיד זה נראה במקום הזה של השלווה, נכון? אני, נועם, תדע לך, אני מגיע ליום כזה ליום, אני נלחץ. אבל אנחנו גם, אני גם כזה. אני וחיים כן נגיד, אנחנו נוסעים כזה לחופשת בטן גב, אחרי יומיים אנחנו מתחילים להתגרד, ואנחנו מחפשים עיר גדולה, ועושים רעש בבלגן ועניינים. כן, אני חושב שאנשים כמונו הם קריאטיביים, הם פוריים דווקא בסביבה הרועשת. זה גם זה, אבל זה הפתרון הקל. אני חושב, אצלי נגיד, אני יכול להגיד לך, שיש משהו בשקט שהוא, אתה יודע, זה מתכון לאסון מבחינתי, ישר המחשבות. התעמתות. בדיוק. אני חייב להתעסק עם משהו כדי להסך את דעתי. מה, כדי לברוח בעצם? בטח. כדי לברוח, טוב. ככה בדיוק. אתה היבשת אותי בלחיים, ועכשיו אנחנו נעשה לחיים. לא היבשתי, דאגנו לך. לחיי השקט, וזה שנצליח לסבול אותו. השלווה. והשלווה. אהבתי. צ'ירס, ברדרס. תשמע, השדרוג של הקרח עניינים, וייב.
לגמרי חלוצים. זהו, נטשתי את הטייק. אפשר לחזור אליו בסוף הערב, בנחיתה, בדיוטי פרי חזרה. אז מה? מה מספר? אז מה, אני, כן, אני אחלה. בוא נעשה את זה ככה, יש לנו המון המון סוגי מאזינים, גם בארץ וגם בחול. חלקם מכירים, חלקם אולי קצת פחות, רוצים לתת קודם כל גלימפס, אז בוא תיתן לנו את הטפיט של מי זה נועם חורב, למי שלא יודע. אז אני נועם חורב, אני בן 38, אני במקור מהפולה. ואני כרגע גר בתל אביב, אני נשוי לחיימקה כבר 3 שנים, ואני כותב, אני כותב שירים לזמרים, פזמונאות מה שנקרא, ואני כותב ספרים, ואני כותב לילדים, ואני כותב את חיי. אתה סטורי טלר בקיצור. אני לגמרי סטורי טלר. סטורי טלר ואיש תוכן. זה טייטל שאתה מגדיר גם? לא כל כך. לא כל כך? לא, אני בכלל, אני נורא בעייתי בהגדרות. כל פעם שאני הולך להתארח באיזה מקום, אז שואלים אותי כזה, מה לכתוב למטה? כאילו נועם חורב, מה, פזמונאי, כותב, יוצר, סופר, משורר, וזה תמיד מרגיש לי שזה מצמצם נורא את ה... נכון. כאילו, אני לא יודע, אני כותב הכל, מהכל, אין לי הגדרה. סתם בשביל שאנשים קצת יבינו, כמובן שכתבת חלק מהלהיטים הכי מפחידים במדינה, אבל עם מי עבדת ומה קצת מהעבודה שלך? אני עבדתי עם... עובד גם. עבדתי עובד, בעצם באמת עם כל הזמרים, כאילו, קשה לי כמעט לחשוב על זמר שלא כתבתי לו שיר, החל מריטה ורמי קליינשטיין ומירי מסיקה והראל סקה, דרך, לא יודע, משה פרץ ועדן בן זקן ועומר אדם ואייל גולן ושירי מימון וגלי אתרי ועברי לידר וקובי אפללו ושלומי שבת, וזה ממשיך וממשיך. מה שנקרא, יותר קל להגיד עם מי לא עבדת. בדיוק. כמו שסיימון אמר לנו פרק. כן, כן, לגמרי. ולפני 3 שנים יצא הספר הראשון שלי למבוגרים, שהוא נקרא טיוטה של אושר, שזה ספר שתכף נדבר על זה, אבל זה ספר שקיבל סירובים חוזרים ונשנים מול כל ההוצאות לאור בארץ, עד שאני החלטתי שאני מוציא אותו לבד, בהוצאה עצמית. והספר הזה לשמחתי הרבה, ולהפתעתי הרבה גם אני חייב להגיד, שבר כל שיא אפשרי בשוק הספרים בישראל. אנחנו עומדים עכשיו למחירות של 150 אלף עותקים. וואו, בישראל זה... מדהים. כן, והפך להיות ממש כזאת תופעה. ובשנים האחרונות אני רץ עם מופע בכל הארץ, וגם בחול אגב, שנקרא סיפורים מאחורי השירים, ששם אני קצת מספר את הסיפור האישי שלי, ושוזר תוך כדי את הסיפורים מאחורי השירים שכתבתי, וקצת נותן אנקדוטות מהעבודה עם הזמרים באמת, משתף קצת מתהליכי היצירה, ואני כותב לילדים, ולאט לאט... נגלה עוד ועוד. אז מי שפחות מבין, אתה יודע, יש לנו המון חבר'ה מהמיוזיק אינדסטרי שמאזינים, גם מוזיקאים צעירים וכו', אבל יש אנשים באמת שלא מבינים את ההגדרות בכלל, זאת אומרת, אתה בטקסטים, נכון? לגמרי. פחות בלחנים. כן, זה קטע, אתה יודע, כי כשהזמנתם אותי לכאן, אני כזה חשבתי לעצמי, עד כמה באמת אני יכול להגיד שאני חלק מתעשיית המוזיקה? כי אני ממש מגיע מהמקום של הכתיבה, כלומר, אני כותב לזמרים, נכון, אבל זה רק ארנה אחת, כאילו, ואני מרגיש את זה הרבה פעמים, כשאני יושב באולפנים, עם חבר'ה, עם מפיקים, עם זה, שהם מדברים בשפה אחרת משלי. אני מדבר במילים, הם מדברים במוזיקה, אני לא מדבר מוזיקלית. אתה לא מדבר מוזיקלית בכלל? אין לך שום רקע, בקגראונד במוזיקה? שום דבר, כלום, אני לא יודע לנגן, אני לא יודע אקורדים, אני לא יודע לשיר, אני ממש כאילו, ממש... הקור שלי זה הטקסטים. לא גירד לך בעצם פעם לקחת באמת איזה כלי נגינה ולהגיד וואלה, אני יכול לעשות אתה יודע, מ-A to Z עכשיו. נכון, אז אני אגיד לך, פשוט אני נורא יודע במה אני טוב ובמה אני לא טוב. ואני הרגשתי שזה לא שם, כאילו אני לא שם, לא בתשוקה ובטח שלא בכישרון ולא ב... כאילו העולם הזה של המילים תפס מקום כל כך גדול מאז שאני ילד, שלא גירד לי ללכת למקומות אחרים, למרות שהיום, אתה יודע, זה קשה, כי בסוף אתה תמיד תלוי בעוד גורם. זהו. כלומר, אני כותב עכשיו טקסט, ולפעמים, וזה טקסט נגיד שנורא מאמין בו, ואני חושב ש... אבל אז, בתהליך החיפוש הזה של הלחן, זה לפעמים מאוד מתסכל, לפעמים אני אומר, בונה, אם הייתי יודע להלחין או לנגן, הייתי עושה את זה לבד עכשיו, והיה לי את ה... אתה יודע, היה לי... את כל החבילה, מה שנקרא. אז מה, הרי בסוף בעצם לקחת פסנתר ללמוד, או גיטרה, ללמוד נגיד 4-10 אקורדים, whatever, זה כאילו זה... סתם, נסה להבין. נראה לי זה מגביל דווקא את הסטוריטלינג. לא, אני אומר, לא, לא יודע. למה לא בעצם? כאילו, הרי זה די פשוט לביצוע בסך הכל, לא כזה מסובך, יש שם איזה כאילו, איזה קונפליקט, שם איזה משהו בקטע הזה, סתם להבין. יש לי תשובה מאוד מאוד, אולי פשטנית, אבל מאוד טובה לזה. זה כנראה לא רציתי את זה מספיק, כי כל דבר שרציתי מספיק בחיים שלי, איכשהו עשיתי והשגתי וזה, וזה כנראה שלא באמת, שוב, אתה צריך בסוף גם איזה דרייב כזה, או איזה מנוע לדבר הזה, צריך לרצות את זה, וכנראה שאני לא עד כדי כך רוצה את זה. כאילו, לדעת להלחין או לנגן. דרך אגב, זה בסדר גמור, כן? וגם יכול להיות שיש משהו שהוא
ומעניין ומסתורי בלצאת למסע הזה של החיפוש, בלעבוד עם עוד בן אדם, בלמצוא את המלחינים האלה, כאילו, יכול להיות שזה חלק מהעניין, מבחינתי חלק מההנאה או מהסיפוק הזה, של כן תמיד להתחבר עם עוד איזה... עם עוד איזה אומן או יוצר כדי... זה מעניין, יש איזה מכנה משותף בין שלושתנו, כי בסופו של דבר אנחנו גם סטורי טלרס, אנחנו באים מברנד מרקטינג, קונטנט, אני, אתה יודע, head of content בסטארט-אפ, אשכרה, וזה כאילו מהספוקן וורד, ריטן וורד, כאילו, עד כאילו לוידאו, אודיו, זה לא משנה, ואלון בכלל, אלוהים שישמור, איפה הוא לא נוגע, אם זה סושיאל מדיה, אם זה בכל תוכן אחר, ובסוף, אני אגיד מילה כאילו שישבור, אמרת פזמונאי, אחלה, מגניב פעם, אתה בסוף יוצר תוכן, עכשיו רק נפל לי הסימון מה אתה אמרת, זאת אומרת, אנחנו מייצרים תוכן, ובעולם שלנו, דווקא מתי לשאול אם אתה, כאילו אתה רואה את זה כמונו, ברמה האישית מקצועית שלנו, תוכן המטרה שלו היא לייצר טריגר רגשי בצד השני, זה אחד משמעית גם ההגדרה המקצועית שלו גם במרקטינג, מה, למה אני עושה תוכן? אני רוצה שמישהו יהיה לו איזה טריגר, איזשהו רגש שיתעורר, לא משנה, עצב, שמחה, עושר, דודה, עכשיו קרח, לא יודע מה, ואז הוא גם יעשה פעולה אקטיבית כלשהי, לא משנה אם זה הלכת להופעה או לקנות משהו, או... אז אני חייב להגיד לך שאני מאוד מתחבר לחלק הראשון שאמרת, כן. אבל פחות לחלק השני. מדהים, עוד יותר טוב. כן, כלומר, אני יכול להגיד לך שהמון פעמים ניסיתי לשבת עם עצמי ולפענח ולהבין ולפצח, למה אני רוצה לכתוב? כאילו, למה אני כותב שירים? מאיפה זה מגיע? כן. יכול לספר לך שאני הייתי כזה... אז מעבר לזה שיש סיבות, אתה יודע, כאלה שפשוט אני אוהב את זה, וזה טוב לי, וזה נחמד לי, ולא יודע, וזה... זה תמיד יותר עמוק מזה, כי אני נגיד זוכר שהייתי נער באפולה, ואני הייתי, לא כל כך הסתדרתי שם. מה, חברתית? כן, כאילו הייתי כן ילד שמוקף בחברים וזה, אבל הייתי קצת ילד שלא דובר את השפה האפולאית, כאילו הייתי בן שכותב שירים ומצייר ציורים וזה, ובאפולה שלפני 20 שנה לא כל כך היה לזה מקום. כאילו זה לא היה דבר כזה, זה היה, אז הייתי אוף מוזר כזה, ועניינו אותי דברים אחרים, ובנים כזה היו בכדורגל, בנות, לא יודע, רקדו, כן, בלט. כן, אחד או אפס. זה עדיין לא כזה מיינסטרים, כאילו זה עדיין לא... כתיבת שירים היום זה עדיין לא, אין הרבה אנשים שעושים את זה. אתה לא יכול להשוות לפני 20 שנה. אבל לפני 20 שנה, במקום שהוא כל כך פריפריאלי, אני גם... לגמרי. אז אני תמיד גדלתי בהרגשת חוסר שייכות. הרגשתי תמיד שאני... אני כאילו גדלתי במקום שאני לא... הוא לא הסביבה הטבעית שלי. אני... מעניינים אותי דברים אחרים, אני... ואז אני פניתי למוזיקה, או למילים, או לטקסטים, או לשירים, כדי לקבל או נחמה, או... מראה, אתה יודע, ואז אני זוכר שבשלב יותר מאוחר הגיע כל העניין של היציאה מהארון, שזה גם באפולה של לפני 20 שנה. דבו, זה... מה? אין דבר כזה, לא ידענו מה זה, לא ידעתי מה זה, לא ידעתי לקרוא את זה בשם. מי רמת המשפחה, בטח עד רמת החברה מעגלים, כאילו בכלל. עזוב משפחה וחברה, קודם כל אתה מול עצמך. מול עצמך, בטח. זה הדבר הראשון, אחרי שזה נפטר, כל השאר זה piece of cake, אתה יודע. כן, לגמרי, זה הדבר הכי, זה... ושמה, זה, אתה יודע, זה קלישה, אבל זה הציל אותי. כאילו, הייתי נוסע באוטו של ההורים שלי, בלי יעד, כאילו פשוט קיבלתי בדיוק רישיון, היה להם כזה טויוטה ישנה כזאת, הייתי נוסע הלוך חזור, הלוך חזור, ומקשיב, לא יודע, לאמיר בניון ולעברי לידר ולפוליקר, וזה היה, אני זוכר שהייתי מקשיב, והייתי אומר לעצמי, וואו, גם, כאילו גם הם דפוקים, הכל בסדר, אתה לא היחיד שמרגיש ככה, אתה לא מרגיש, היחיד שמרגיש, לא יודע, בודד או שונה, או... גם הם מרגישים ככה, וזה אומר שעוד אנשים מרגישים ככה. מצאת כאילו נחמה וזה אשכרה, כאילו. בדיוק, מצאתי כאילו... ואז, כשגדלתי, אני ממש ממש רציתי שהדברים שאני עושה, יגרמו לאנשים אחרים להרגיש שהם לא לבד בעולם. מדהים. או שיש עוד מישהו שעובר את מה שהם עוברים, או שיש עוד מישהו שעשה טעויות כמו שהם עשו, או שלא הרגיש שייך, או שהרגיש בודד. ואני חושב שזה, כמה שאני לא אחפור פנימה, בסוף זה המנוע הכי מרכזי. קודם כל, וייב, אני אף על מה שאת אומרת. דרך אגב, יש לי דיון קבוע עם אלון, כי אלון באמת הוא גם מוזיקאי. בסופו של דבר, אלון יש לו שתי קובעים, יש לו קובע שהוא כמו חגי כאילו, מאוד מאוד עני. כמו חגי, מראים לעצמך, כמו חגי. אז כמו מני, אגיד, כמו אלון מאסק, מה אתה רוצה ממני? אני בא להרים לך הפוך על הפוך, חמבל. תן בראש, מה אתה? כמו חגי, אבל יש לו כאילו את הצד המאוד שלי, שהוא מאוד מאוד איקס, ומצד שיש צד מאוד מאוד של האומן, והוא מדייק לי משהו שאת האמת, נועם הביא אותה עכשיו יפה, בדיוק כמו שאתה תמיד אומר לי בשיחות שלנו אחד על אחד. מה זה? אני, יש לי המון את הקטע של אנלוגיה בין כאילו יזם, בין סטארט-אפ ממש כאילו ארדקור לאומן, בסדר?
אמן או אמן? אני אף פעם לא יודע. הנה, יש לך פה את... אמן או אמן? אני חושב שאומן. אפשר גם וגם, נראה לי. אבל מה זה משנה? לא משנה. אבל, ואז אלון אמר לי, לא פעם אחת, שההבדל הוא שסטארט-אפ בא, נגיד, לפתור באמת, וזה נכון, לפתור איזשהו כאב, איזשהו ניד, והוא מנסה לפתור, לייצר לו מזור או פתרון, אוקיי? בגלל זה גם אמרת שאתה מצפה לשלב השני, שהוא שלב הפעולה. אולי. אפילו עוד לפני הפעולה, נכון גם, יש בזה הקשר, זה קשור כבר ממש לשיווק ופרסום, אבל אלון אמר, ובאמת, ואנחנו מזהים את זה גם מהאומנים שיושבים פה, כאילו לא אחת, שזה משהו שהוא בוער מבפנים, הוא מבעבע, זאת אומרת, הוא יותר חזק ממך. זה לא שאתה אומר, בוא אני אפתור איזה משהו ו... זאת אומרת, זה נובע, ואז... אני אחדד אותך, אחדד אותך. אחדד אותי. שאמרתי שבעצם סטארט-אפים לצורך העניין, הם באים לפתור איזושהי בעיה קיימת. יש, ניד, נכון? אנחנו קוראים איזה ניד, בדיוק, כן. לפתור איזשהו צורך, איזשהו כאב, איזשהו משהו. ואמנים יוצרים מבפנים, החוצה. נכון. לא יוצרים את זה, קיבלתי. בייסיקלי, לרוב יוצרים את זה עבור משהו מסוים. זאת אומרת, זה לא שיש עכשיו אנשים עצובים, תכתוב להם שיר עצוב. מוזיקלית. יש לי עוד חידוד / שאלה. תן לנו, יאללה. תן לנו. אני מרגיש שנגיד אצלי, כשאני כותב משהו, אז זה מאוד תרפויטי. כלומר, אני לא יודע אם בן אדם שעושה סטארט-אפ עכשיו, הוא יכול להיות שהוא בא לפתור, כמו שאמרת, צורך או כאב של אנשים אחרים, אבל אני מרגיש שאצלי, נגיד, זה קודם כל כאב שלי שאני בא לפתור. כאילו, לא משנה אם אני כותב ספר ילדים, או שיר, או עכשיו זה, זה תמיד בא להעביר אותי איזשהו תיקון, או לחטט באיזה פצע שלי, בתקווה שהוא יחלים דרך היצירה. אז אני לא יודע אם בסטארט-אפ זה כזה. לא, יש את זה, אבל מה שקורה הוא שברגע... אני מאוד אוהב, אני חייב ציינן שהדיון הזה... אני לא יודע אם, אפרופו אדם נוימן, אני לא יודע אם הוא כאב לו ושרף לו מבפנים שאין חללי עבודה משותפים. לא, אני אגיד לך, דווקא אתה צודק אצל אדם, דרך אגב, מניע אחר פנימי, אני רוצה להוכיח לעולם שאני יכול, לצורך העניין, כן? אגב, שגם על זה אפשר לדבר שנייה, כי חובת ההוכחה הזאת, אני מאוד אמביוולנטי לגבי זה. כי אני, שאני מסתובבתי בעולם הזה, בהרגשה כזאת של, אני אראה להם מה זה. אני, כל האנשים שהציקו לי באפולה, וכל אלה שצחקו עליי, זה טבעי אחי. נכון, אבל אני חייב להגיד, ושנים זה היה מנוע מטורף. באמת, אני הייתי רוצה לחזור לאפולה כמנצח. בדיוק, כאילו, עם הדגל. כאילו, עכשיו אני אראה לכם מה זה, אני... באיזשהו שלב, אתה מתחיל להתעייף. כי כמה אתה יכול, זה מנוע מעולה, אבל זה מנוע מתיש. תלוי כנראה באיזה שלב, כמו שאתה אומר. נכון, אבל באיזשהו שלב אתה אומר לעצמך, כמה אני יכול שחובת ההוכחה תהיה עליי. כמה יכול להסתובב עם הדבר הזה, של, כי כנראה אם אתה ממשיך להרגיש שאתה צריך להוכיח משהו, כנראה שיש בך משהו שהוא לא שלם. יש לך ספקות, לא... גם מה... ספקות, מתאורים לך ספקות, אתה אומר, כמה אני יכול להמשיך את זה long run, כמה זה באמת חשוב לי עכשיו לא להוכיח את זה, זה נהיה פאקינג קשה, אוקיי, אוקיי. לא, כן, זה גם יש איזה סוויץ' אולי שזה הופך להיות ממש מקצוע שלך, תכף גם מדבר גם על זה, זה ואז... אבל גם יש רגע מדהים כזה שאתה אומר לעצמך, כן? שאתה אומר לעצמך, שחרר. אני לא צריך להוכיח כלום יותר. כאילו, סליחה על זה, על הזין שלי. אני הוכחתי מספיק לעצמי, לכם, לא יודע. אני יותר לא מוכיח, אני לא במרדף הזה. התבגרתי גם. לא, כאילו, מה, אני מאחורי זה. בדיוק. ועכשיו מה? עכשיו זה קשה. ועכשיו מה? ואז אתה מתחיל להתאמת עם ה... אוקיי, אז מה קורה עכשיו בעצם? נכון, נכון, נכון. אוקיי, וואי, זה מעניין, סופר מעניין. תדעו לכם, הזכרתם לי משהו מטורף, נועם הזכיר לי ממש משהו מטורף, וזה קטע, כי אני בא לאתגר את מה שאתה אומר, הפוך על הפוך על הפוך. כן, כן. בגלל שיחות שלנו עם אנשים, דווקא באקוסיסטם שלנו של הטק, אחד החברים הטובים שלי, הוא יותר מבוגר ממני, גדלנו בשכונה ביחד, זה קטע, הוא בכלל נסע לארצות הברית, כי הוא רצה להיות גאנס אנד רוזס, אוקיי, בגיל 20 משהו בניינטיז, אז הוא זרקו אותו מהלהקה שלו, כולם חזרו לארץ, והוא התגלגל לזה שהוא הקים סטארט-אפ מטורף, מכר אותו לאיבאי ב-180 מיליון דולר, אוקיי? הבחור הזה, אתה מכיר אותו, אתה יודע מי מדבר? אני חושב שזה נחמד, 180 מיליון דולר. והוא, אחי, באמת, כל החיים שלו, מאז שהיינו קטנים, החלום שלו להיות כאילו גיטריסט, להקה, אצטדיון, כאילו לא הופיע לנגן, אבל אז הוא נשאב לעולם הזה, שהוא גם מבריק בו, והוא מכר את החברה, שבוע אחרי שהוא מכר את החברה, לפני 7 שנים, הוא הקים סטארט-אפ חדש. והוא גר ב-LA כבר הרבה שנים, ודיברתי איתו גם, אנחנו בקשר טוב גם עד היום, אבל אני זוכר אז שאחרי שהוא מחר, שאלתי אותו, אחי, עכשיו, פאקינג, תקנה להקה, יעני. כן. תקנה סלש. אשכרה, תקנה סלש. תזכור אותו כמו באביס, תזכיר באפליקציה, באובר, תביא סלש לפה, קח את מצורום, לא יודע, אחי, תשלם לאנשים שבוע להופעה, ותנגן, כאילו. הוא הקים סטארט-אפ שבוע אחרי, עד היום בקרחן, הארטקור עובד 12 שעות ביום. שאלתי אותו למה. הוא אמר, תראה, פעם ראשונה, יגידו אולי הפוקס.
עכשיו אני אוכיח להם שזה עוסול אני, אז אני רק מראה לך נועם, וזה מדהים, יש דברים בנפש באמת, אפופו יזמות, הסטארט-אפ עצמו הוא סטארט-אפ, אבל היזם זה בן אדם עם מניעים רגשיים, שכל אחד יש לו משהו להוכיח, ודרך אגב תדע לך, לפי מחקרים, 99% מהם, כסף זה לא העניין שם. ברור. וזה מדהים. ברור לי. זה אני חושב, אנשים בחוץ, הם רואים כותרות בכלכליסט וכל מיני הזיות, והם לא מבינים, כסף זה בכלל לא המניע, זה מאוד מאוד רגשי, ואני מאוד מתחבר מה שאמרת, אבל תראה איזה מנעד של דברים מנטליים יש. לא יודע לגבי ה-99%, זה קצת, הלכת פה, עשית פה, זוגר, אתה מדבר יותר מדי עם המידע. עשית פה WeWork עכשיו מכירה, זה לא 99%, כי זה מחולק לכמה חלקים, אחי. הרבה, יש לך כמה, זה מחולק לך שם לכמה חלקים גם. יזמים רציניים, הם לא רודפים אחרי הכסף. אין בעיה. גם עובדה, אתה רואה אצל רוב היזמים, תקנו אותי אם אני טועה, בסוף גם כשהם עושים איזה אקזיט מטורף וזה, הם לא סוחרים אי ונחים בטן גב על זה. הם לא יכולים, אי אפשר. אני יש לי כמה וכמה, כאילו חברים כאלה, אף אחד מהם לא יושב עלי. כולם עובדים נכון, הארדקור. כי זה בסוף, זה כמו שאתה אומר, זה לא באמת קשור. והתרפיה שלהם, נועם, לכסף. התרפיה שלהם זה לבנות פום סקרץ' עוד פעם משהו, ולנהל ולפצח ולאתגר, כמו שאצלך התרפיה היא בכתיבה או בדברים אחרים. Mm-hmm. או אצל אלון, או... אז אני מאוד מתחבר. אבל רגע, בא לי לאתגר את זה דווקא בעולם שלך, רגע. סבבה, אז נכון, זה בא מבפנים, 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 okay. מקום מאוד מאוד עמוק. זה המקצוע שלך, כן. זה הקראפט שלך, כאילו, אחי. כן. זה, אתה קם בבוקר, עושה את זה, אני לא יודע איך זה מתנהל, תכף נשמע, אבל כאילו פונים אליך וזה, ונועם, בוא תספק לי פה, ועניין פה, ובוא נעבוד פה. אז כשאתה מתחיל לעבוד, נגיד, עם טיר 1, מה שאנחנו קוראים לו, A-List, mm-hmm. כאילו, ואתה צריך עכשיו לספק, אז מה, אתה, איך זה עובד? כאילו, אתה יכול להנדס סטוריטלינג, כי בעולם שלי מהנדסים סטוריטלינג, נכון? באים לפי דרישת לקוח, אני בכוונה מקצין את זה, כי אתה מכיר קצת עולם הפרסום, קצת הרבה. נכון, אז אנחנו מהנדסים בריפים, קריאיטיבים, קונספטים, אסטרטגיות. מה שנקרא, תופרים את זה למידות. בוא תגיד לי מה אתה רוצה, אני בא עם הראש האומנותי שלי, תיאטרון, פאק, מביא לך אותה. אז אני אגיד לך מה ערך זה עובד אצלי, תראה, קודם כל, תמיד בתחילת, במופע שלי, תמיד כדי, יש סוג של אינטרדקשן כזה, יש כזה סרטון, שיש בו מין לקט שירים כזה, של כזה כל מיני שירים שכתבתי. ואז אתה רואה שמופיעים שם באמת, המנעד הוא מאוד רחב, וזה תמיד התגובה של האנשים אחרי הסרטון הזה. וואו, איך יכול להיות שאתה כותב גם לעדן בן זקן, וגם לגלי עטרי ולעברי לידר, וכאילו איך זה מסתדר ביחד. וזה ממש מתקשר לעניין הזה של החייתות. כי אתה מצד אחד, כאילו אני מצד אחד כן חיית, שאני תופר, כמו שאמרת, איזושהי חליפה עכשיו לזמר, אבל מצד שני, כאילו, אם אני אמשיך עם המטאפורה, עם האנלוגיה, הבדים הם תמיד נשארים הבדים שלי. כלומר, בסוף מה שמשותף לכל הזמרים האלה ולשירים שכתבתי להם, זה השפה שלי. הסיגנצ'ר. אני לא הולך למגרש הביתי שלהם, אני מביא אותם אליי. אהבתי. הם לובשים, הם לובשים אותך. הם לובשים אותי, אני לא, אתה מבין? זה כמו שבוחרים מפיק מוזיקלי, אתה בא, אתה בוחרים מפיק מוזיקלי לפי הצבע שלו, לפי הסאונד שלו, לפי הגישה שלו, אז זה סיים סיים, אז באים, אז יודעים מה ה-DNA שלך. בדיוק, ובגלל זה אין אצלי, מבחינתי, כשאני כותב שיר עכשיו לשרית חדד, אני מגיע באותו וייב לגמרי, כשאני כותב שיר, אתה יודע, לא יודע למי, לעברי לידר. איך זה, אגב, איך עובדת כאילו בעצם, נגיד, החלוקה, אתה יודע, בהיי לבל של, אתה יודע, של כותב שירים בתוך מערכת של שיר בעצם שעכשיו גם יש לו תמלוגים, ואתה יודע, ווואטאבר, לא משנה אם זה אירוויזיון, עכשיו מושמע בגלגלת, יוצא באלבומים, איך ניגשים כאילו, נגיד, חוזית, לא יודע, או איך אתה עובד, לא עכשיו מספרים וזה, אבל איך זה עובד, מה, יש לך בעצם מישהו שמנהל לך בעצם עושה לך פה את העבודה מאחורי הקלעים, זה מולך, איך זה עובד? לך, קודם כל, נתחיל עם זה, זה עובד כמו בשוק בישראל. Okay. כלומר, כמו בבסטה. שם ישמור בקיצור. אין, זה חוזים אתה מדבר, איזה זה, זה הכל בטלפון עם זה. אני, היה לי שיר שכתבתי לאייל גולן, שהוא קרא ככה גם לאלבום שלו, שלא ידעתי בכלל שהוא הקליט אותו. אשכה. גיליתי את זה באלבום. וואלה. כן, זה כאילו מי בכלל... בכל זה קורה ככה גם, או שזה הרבה יותר מנועל? מה פתאום? אתה יודע מה זה אמריקה? זה כל דבר, אתה מוציא פיפסק, כותב לך את זה בחוזה. רגע, ואיך ההרגשה שדבר כזה קורה? מה זה? זה כאילו, זה קשה, זה כבד, זה מבאס? פשוט הכל פה הוא נורא בלתי אמצעי, כאילו, אתה יודע, הכל זה נסגר בכזה טלפונים ווואטסאפ, אני יכול לשלוח עכשיו סקיצה ל... לא יודע מה, סתם, לרוני דלומי בוואטסאפ, היא תקשיב ותגיד לי, יא, איזה יפה, אהבתי, לקחתי, בזה זה נגמר, ואז היא מקליטה. אין כאן את כל הזה. אנחנו בפאקינג 2022, אחי. טכנולוגיה, ליגל, מה? למה, רגע, בוא נשנה לפרק, למה זה ככה בעצם? מה קורה פה? הרי בסוף, אם אתה בא למפיק מוזיקלי, היום מפיקים גדולים, עובדים חוזה בסוף. לא, ברור, זה משהו אחר. אז למה זה משהו אחר? למה זה לא... אצל כותבי שירים זה טיפה שונה, באמת, אין את ה... כי זה חינוך שוק? זה מאוד לא מסודר, זה מאוד כזה, אלא אם כן יש מאחוריך איזה חברת תקליטים
מקליטים נגיד. אז היום אני, בגלל שתודה לאל כבר, העניינים אצלו, הם אומר? גדלו אתה כבר. ברנד? כן, אז אני, נו. באמת, אני, חיימקה הוא היום המנהל שלי. שזה מאוד הפחיד אותנו בהתחלה, כי אתה יודע, אנחנו גם זוג, וגם עכשיו להתחיל לעבוד ביחד, ומה זה, והצלחנו באמת למצוא איזושהי הרמוניה. ודינמיקה מדהים. מאוד מדויקת בינינו, ועכשיו זה התחיל מזה, הוא בכלל איש צבא במקור. או, היה... כבר מעולה, אתה... זה, באתי להגיד שצריך פה מישהו עם אור של קרנף גם. הוא היה, חיים היה כזה 12 שנה בצבא, קצין, קרבי, בתותחנים, כל הכזה, אתה יודע. חיים כבוד, אחי. ואז כשהוא יצא, כשהוא השתחרר מהצבא, הוא התחיל לעבוד גם בסטארט-אפים וכאלה, ואני לאט לאט, זה התחיל לגדול. ושוב, זה התחיל לגדול בכל מיני חזיתות, גם עם השירים לזמרים, וגם עם הספרים, וגם עם הילדים, וגם... פתאום היה איזה פיצוץ כמעט בכל חזית, והיה צריך מישהו שנייה... ימנכל את הדבר הזה. למה? כי זה עלה, כי נהיה כאוס אצלך, הרגשת שלא שולט על זה יותר? קודם כל, כי זה כבר נהיה מאוד מאוד גדול, וכשאתה כבר שוחה בבריכה של הגדולים, של הקרישים, אתה צריך באמת, כמו שאמרת, מישהו שיתחיל לנהל את הדבר הזה, חוזית, מספרית, אתה יודע, תפו, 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 כבר מתחיל לקנס כסף, כאילו יש, זה כבר נהיה עסק, כאילו היום חיים הוא עובד הרבה יותר קשה ממני, הוא קם כל היום יושב בבוקר והולך לישון בשתיים בלילה, מרוב שיש עבודה וביקוש ובלגנים ועניינים מדהים. וחוזים ואנשים ובקשות ומה לא, אנחנו כאילו טובעים בים של עבודה ומישהו צריך לעשות סדר בזה, עכשיו אני בטח לא הבן אדם שיעשה בזה סדר, כלומר... למה? כי אתה לא... כי המוח... אתה... כי אני... אתה עושה את ההפרדה. כי אני שוכח את המשקפי שמש במקרר. איך אני יכול לנהל את הדבר הזה? אני חייב לדעת פעם איך הם הגיעו לשם, אבל זו שיחה אחרת. כאילו שתבינו, נגיד, אני יכול לספר לכם שאני נגיד... נגיד, זה... לא מזמן אני כזה חזרתי הביתה, הייתי פעם גרנו ליד השוק, ליד שוק הקרמל, אני וחיים, חזרתי הביתה מהשוק, ונתקעתי בחוץ לדלת, בחוץ לבית. כאילו, יש לנו דלת שהיא ננעלת, וכמובן שלא... מה, שאין ידית מבחוץ כן, כזה? כן, וכמובן שלא לקחתי מפתח, ואז התקשרתי לחיים בהיסטריה, אני מסקיות וחם לי, ונתקעתי בחוץ לדלת, אמר לי, מאמי, תירגע, לך שנייה, תעלה את השתי מדרגות מצד ימין של הדלת, מתחת לשטיח שם, השארתי לך מפתח, כלומר, זה היה ברור לו שבאיזשהו שלב אני אתקע מחוץ לדלת, והיה ברור לו לשים את המפתח, כי יום אחד נועם יתקע, והוא יצטרך את המפתח הזה. מה שנקרא, הוא חושב שני צעדים קדימה פה. כן, עכשיו, וזה גם חלק, אנחנו מדברים עכשיו על זה, אתה יודע, חלק מהעניין זה גם לבחור את הצוות שלך. זה, כלומר, אני היום, באמת חלק מהותי ממה שאני עושה, זה לד, זה, והוא, בעיקר הוא, זה לדעת לבחור את האנשים שיקיפו אותך, שישמרו עליך, שיעבדו, שגם יאמין, אתה יודע, אנחנו כבר היום בדבר הזה עובדים, לא יודע, זה שישה אנשים, יש כאילו מנהל מופע, ויש בוקינג שהוא רק שלי, ויש... יש... מה זה אומר שלך? הוא פול טיים? פול טיים, יש בחורה מדהימה, שיושבת. בוא נרים לה. בוא נרים לה אור, כפרה עלייך. אהלן, אור, אור, כשמה כן היא. כשמה כן היא. וגם הבן זוג שלה שמודים להתחתן, שגם הוא קוראים לו אור, הוא מנהל המופע. וואו, אני רוצה את ההזמנה, חתונה זה יפה זה. וכמו שהם, באמת, כמו השמות שלהם, ככה הם שני אנשים שהם אור. חזק. ואתה יודע, היא יושבת מהבוקר עד הערב וסוגרת מופעים, והוא מתרוצצתי בכל הארץ, כאילו, אנחנו מופיעים לפעמים שלוש פעמים ביום גם. אז... זה ממש חברה. מה עוד יש שם? מה עוד יש שם בפנים שלפעמים, או הנה עוד כזה במערכת? אז קודם כל יש את הספרים. ששוב, הספרים... לא, מבחינת כאילו כוח, מבחינת כוח אדם, מבחינת הצוות. יש את כזה, יש את יד ימיני, שקוראים לה הדס, שזה בחורה שעברה אצלי סדנת כתיבה לפני כמה שנים, ופשוט היה בינינו חיבור מדהים, ומאז היא ממש כזה מפיקה את חיי, ואני מדבר איתה, לפני שאני מתעורר בבוקר, אז אני ישר מסמס לה, אני לא יודע מה לעשות בלי שתגיד לי מה לעשות, כאילו, היא מנהלת את חיי. ואתה יודע, במעגל השני כבר יש, אתה יודע, את הבית דפוס, אנחנו הדפסנו... אנחנו הדפסנו בשלוש שנים האחרונות, לא יודע, לדעתי, כמעט 500,000 ספרים. מה, זה סיכון שאתם לקחתם בהשקעה? איך זה עובד? כן. כי אתה ישן נושא על ההורי? זה סיפור מאוד מעניין, אפופו סטארט-אפים. תן לנו אותו. אני, אחרי בערך שלוש שנים או ארבע שנים, שהיה לי כזה, היה לי עמוד בפייסבוק, שאני כתבתי בו. הייתי אחרי, נפרדתי מהבן זוג הקודם, אחרי זה חמש שנים, הייתי כזה כל הקלישאות של פרידה, ישנתי אצל חבר בסלון, כזה וודקה בשתיים בצהריים. אין עתיד. אין עתיד. כאילו הכי כזה, אתה יודע, באמת קלישאת הפרידה בהתגלמותה. ואז החלטתי שאני פותח עמוד בפייסבוק, ושם אני מוציא את כל המרמרת שלי. וכתבתי טקסטים על מלא על פרידה, ופוסטים ארוכים. עמוד עסקי? עמוד עסקי או פרטי? כן, עמוד אומן כזה. עמוד אומן. עמוד יוצר. ולאט לאט הדבר הזה צבר עוד ועוד תהודה ועוקבים וזה. ואחרי בערך 3-4 שנים הרגשתי שזה כבר הבשיל, ושאפשר לקחת את כל הקטעים והשירים, את כל הדברים האלה, ולהגיד את זה לספר. הרגשתי שיש שם כבר... מגניב. קודם כל הייתה קהילה... proof of concept, מה שאני אומר. הייתה כבר קהילה לדעתי אז של, לא יודע, 120,000 איש, משהו כזה. וואו.
אלפי שיתופים לכל פוסט, כבר נהיה עניין. אורגני לחלוטין. אורגני לחלוטין. וגם חיכיתי שאני אהיה... חיכיתי שאני ארגיש שכבר הזהות האומנותית היא מגובשת, שכבר יש איזה שפה, יש, כאילו, כשאתה בונה, זה כמו אלבום, כשאתה עושה ספר, אתה צריך שיהיה איזה, אתה יודע, שיהיה איזה צבע לספר, שיהיה איזה סי, איזה נרטיב אחד, והרגשתי אחרי זה 3-4 שנים שזה זהו, זה שם. ואז הגדתי את כל הטקסטים כזה, והתחלתי לפנות להוצאות לאור. וקיבלתי סירובים. בזמן שאתה כבר כאילו בכתיבה לאומנים, אתה כבר סטאר. אחרי הרבה קבלות. לא, אני אומר, כן, אתה גם... כן, הרבה קבלות, הרבה הצלחות. אני מניח שהפיץ שלך, שאתה שולח להם, הוא כאילו, אני עובד עם, נכון? ברור, אחרי מתנות קטנות, אחרי כשאחר, אחרי מאות לעיתים, באמת, אחרי ספר ילדים שמחר בעשרות אלפי עותקים, אחרי המון הצלחות, וזה אגב מה שתזכל אותי הכי הרבה. אני זוכר שאמרתי לעצמי, בוא נע... תראה מי נכנס פה, תראה. חיים! מה קורה? אופה! שמע, פה מתנות קטנות, אנחנו פה מקבלים היום, חביבי. תודה רבה, תודה רבה. בשבת גם הילדים וגם ההורים יהיו עסוקים בגלליה. רגע, נעשה קוטנר לאלה. קוטנר, אהבתי. ענק. זה קלוז-אפ. חזק מאוד. מדהים. זהו, ואז אני קיבלתי סירובים מכל ההוצאות, והייתה הוצאה אחת ספציפית שעוד איכשהו שקלה את זה, ואז היא זימנה אותי לפגישה, האישה שם, הביג בוס. ואתה לא מכיר איך העולם הזה מתנהל. אין לי מושג בחיים, אני לא יודע מה זה. הגעתי אליה, ישבתי מולה. בת כמה, היא 160 וכמה? לא צעירה. בוא נסתפק בזה, לא צעירה. והיא, אתה יודע, היא באה מהאולד סקול, היא באה מעולם של ספרים, שהוא כזה... שעוד לא היה אינטרנט, בוא נעשה את זה ככה. מאוד אליטיסטי. נכון. מאוד גם... מתנשא, בוא אחי, בוא. מאוד שיפוטי, כזה מאוד... אבל בסדר, לא, אין לי בעיה עם זה, אחלה. הבאתי לה את החומרים, היא קראה וכזה זה, ואז היא אמרה לי, תקשיב. קודם כל, אני מציעה לך לא להוציא את הספר הזה. כי, לא, היא אמרה לי, אני אומרת לך בגילוי לב, שוק הספרים בקריסה, אנשים לא קוראים, לא קוראים יותר ספרים, בטח ובטח שאנשים לא קונים ספרי שירים. תראה, היא פילה עליו את המרמור, אחי, וואה, גמרה אותו. כן, זה לגמרי שאלה, אין איזה קשר למציאות. אז למה היא הביאה? אז מה... בסוף שלא, לא משנה, זה העולם שלה. להגיד לך למה היא זימנה... לא, היא אומרת לו את הפיץ' הזה, בסוף מביאה אותו. אני אסביר לך למה היא זימנה אותי, כי הכריחו אותה לזמן אותי, כי היה איזה מישהו שהכרתי בהוצאה לאור. זה הכל, הוא עשה עבודה, אחי. אסלי. הכל. לא הייתה שום סיבה אחרת, בחיים לא הייתה פוגשת אותי. ואז היא אמרה לי, אנשים לא קונים ספרים, בטח שלא ספרי שירים. הספרי שירים הכי מצליחים בישראל מכרו אולי כמה אלפי עותקים, ואני מדברת איתך על עמיחי ואליה גולדברג. תרבותית כאילו, זה מה שבוא נגיד בינינו כזה, תרבותית כאילו זה לא עובד במאסקייל. לא תרבותית. אז מה? מסחרית. מסחרית. איזה תרבותית? לא, תרבותית מתבטא במסחרית. לא מוכרים ספרים בישראל. אנשים לא מוכרים ספרים, לא עושים מזה כסף, ההוצאות לאור, מה הם מוצאים ספרי מתכונים וזה. לא מוכר, אומר לך, אתה הולך לאיזה רוחנית, וודסטוק. את העולם הזה, מנסה... כסף מכיר, כסף יודע, מכיר כסף, אין כסף. מכיר נייר. בסוף ההוצאה לאור צריכה אינטרס כלכלי, אם אתה לא א' ב' יהושע או גרוסמן, אז לא משתלם למוצא לך ספרים. דבר שני, היא אמרה לי, זה לא ספר שראוי לראות דפוס. כלומר, מה זה? יש כאן גם שירים, וגם סיפורים קצרים, וגם אנקדוטות. אז אתה סלט מטבוחה. אז היא אומרת לי, עכשיו, מה שהיא לא הבינה, זה שהצורך הזה שלה להגדיר מה זה בדיוק ולהפיל את זה לאיזה תבנית, זה אולד סקול. ואני אמרתי לה, אמרתי, תקשיבי, זה יומן אישי. אני רוצה הרגשה של מציצנות, אני רוצה שמי שיקרא את זה ירגיש כאילו עכשיו הוא מציץ ליומן האישי שלי, וביומן האישי שלי יש שירים, ויש קטעים, ויש סיפורים, וזה היופי. איך היא תבין את זה? זה קשוח. נו, מה? ומה? אמרה לי, תן לי לחשוב על זה. ואמרה, ואז גם אמרתי לה, יש לי קהילה ענקית בפייסבוק, את רואה כל טקסט מתפוצץ, הראיתי לה, הבאתי לה נתונים כזה, הכנו לה בטבלאות אקסל, ואז היא אמרה, כן, אבל אנשים שעושים לך לייק בפייסבוק, הם לאו דווקא ולא בהכרח, יקומו מהבית שלהם, יעזבו את הספה, ייסעו לסניף של סטימצקי, שקרוב לבית שלהם, יוציאו כסף מהכיס, וישלמו כסף על הספר שלך. זה שהם עושים לך לייק, זה אחלה. אבל מפה המרחק, ועד זה שהם יקנו את הספר שלך, המרחק הוא רחוק. אחי, אני לא רוצה להוציא. מה? בסוף לא הלכת איתה, אין איתה, נכון? אין איתם. אחי. לא, אני גם חייב להגיד משהו. אני כאילו מצייר אותה באיזה, נו. בסוף, היא... אתה יודע, היא עובדת שנים בתעשייה הזאת, היא רגילה למשהו מסוים, היה לה קשה לראות, והיה לה קשה לראות את השינוי. אני איתך לגמרי, אני רק אומר, אני סופר מתחבר, המילה אולד סקול זה אחת המילים, נראה לי שאני אומר הכי הרבה בשנתיים האחרונות, על דברים שאני רואה בישראל, דרך אגב, זה קצת לא נעים להגיד. דרך אגב, אפרופו, מפרסום, עד תוכן, עד כאילו חברות, ועד לאומנים באופן כללי, ו... משהו פה, יש לנו אולד סקוליות כלשהי, שבאופן קצת
יותר מדי שורשי, אבל לגביה, היא לא יכולה להכיל, היא רואה את פייסבוק, היא לא מבינה מה זה פייסבוק בכלל. כן. שהיא מסבירה לך על פייסבוק, היא לא יודע, שים לה טיק טוק מול העיניים, היא תגיד לך, אני רואה רעש. זה לא רק שהיא לא מבינה, זה קצת המזולזל. כלומר, זה היה, אני גם זוכר שהיא אמרה לי משהו כזה כמו, זאת כתיבה לפייסבוק, זה פוסטים, תשאיר את זה בפוסטים. כי הייתה בת 30 או 40, ב-60s או ב-70s או ב-80s, אחי. גם אז בטח היא לא אהבה את הסטונס, בדוק, אבל זה בינינו. אגב, את כל הנושא הזה של ה-old school, אני קורא לזה latency. מבחינתי זה latency, כי זה מגיע, אבל בעיקוב של איזה 4 שנים תמיד. זה ה-late bloomers, מה שנקרא. כן, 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 לגמרי. ואז מה שקרה זה שהיא אמרה לי, אתה יודע מה, אני אחשוב על זה. ואז היא משכה אותי לדעתי זה 3 חודשים, וכל הזמן הייתי מסמס לה, מה קורה, מה קורה? אין לי עוד תשובה, אני לא יודעת, אני מתלבטת, אני לא זה. בסוף היא שלחה לי את המייל הגורלי, כתבה לי כזה, היי, תקשיב, לא יכולה למשוך אותך יותר, זה לא באמת יקרה אצלנו. כאילו, אין מה יותר לדבר וזה, שיהיה לך המון בהצלחה, ואז אני זוכר שאני כזה, ממש שמתי את האגו בצד, כזה, אמרתי, אני לא עכשיו זה, וכתבתי למייל בחזרה, תקשיבי, אני ממש מתעקש, כי אני מרגיש שאת לא, שאת מפספסת. את לא מבינה מה הדבר הזה יכול להיות. אני כל כך מאמין בזה. ואז אני זוכר שכתבה לי, כמו שאתה יודע להתעקש, ככה גם אני יודעת להתעקש. וואו, וואו. ואני מצטערת, זה פשוט לא, לא, שוב, אני מבין. זה בסוף, זה ההחלטות שהיא צריכה לקבל, כי מנהלת, או לא יודע מה היא עושה שם. ואז אני, ממש זה הפיל אותי, אני חייב להגיד. זה באמת, כי אני אסביר לך גם למה. בדיוק בגלל מה שאמרת מקודם. כי הרגשתי שכבר, וואלה, יש לי קבלות. אני כבר, אני אומן בישראל, אני מתפרנס מאומנות בישראל, אנשים מחכים לשמוע מה יש לי להגיד, או מה יש לי לכתוב במקרה הזה. יש לי קבלות, אני עשיתי כבר דברים באמת מאוד מכובדים, ועדיין אני צריך לשמוע את הלא הזה כל הזמן. למה זה אף פעם לא יכול להיות קל? כאילו, למה זה תמיד צריך להיות עם מטריקות דלת והסירובים, למה זה אף פעם לא יכול להיות פשוט? וזה ממש בייס אותי, כאילו. ואז חיים הגיע הביתה, וראה אותי כזה מקופל על הספה בזה, ואז הוא אמר לי, מה קרה? אמרתי לו, זהו, הם לא רוצים להוציא את זה סופית. ואז הוא אמר לי, תקשיב, אנחנו לא צריכים אותם. לא צריך אף אחד. אנחנו נעשה את זה לבד, אנחנו עכשיו נשבוך חסכונות, ואנחנו נבנה צוות. מדהים. ואנחנו נלמד את התחום הזה, ויש הרבה מה ללמוד בתחום הזה. זה פאקינג יזמות. החל מהדברים הכי קטנים, של איזה, אתה יודע כמה סוגי דפים יש? אתה יודע כמה דפים הייתי צריך למשש כדי להחליט את זה? לא חשבתי על זה, באמא שלי בחיים. עולם, ועל הריווחים בפונטים, אתה יודע על כמה דברים צריך לחשוב שבכלל אתה לא חושב עליהם. אתה יודע נגיד שהם טיוטה של אושר, בגלל שרצינו לתת לזה פיל קצת כזה מגזיני? הארד קופי כזה. כן. אין מכונה שחותכת את זה. זה בן אדם. יש בן אדם עם גיליוטינה שעומד וחותך, וככה, אתה רואה, זה לא מתואס. זה כאילו הכל כזה, כמו קרטון. כמו תנ"ך של פעם, של סבא שלי. היה כזה שם הבת, אז ספר, זה היה כזה. חצי שנה. נכון, נכון. היה צבעים כאלה, זוכר שהצבעים כאלה? כן, כן, זהב כזה, אלינו עם זהב. אז חצי שנה אנחנו עבדנו, גיבשנו צוות, הבאנו עורכת, הבאנו מעצבת, וזה היה כיף, כי זה היה מאוד מאפשר. כי לא הייתה לי הוצאה לאור שתגיד לי, לא, קריחה קשה זה יקר, לא, זה לא יעבוד הפונט הזה, אני עשיתי מה שאני רוצה. אבל מצד שני, היית צריך פה גם משאבים ותקציבים גם להרים דבר כזה, שעברנו חסכונות. אז שעברת חסכונות? השקלנו את הכסף שלנו בזה. אתה יודע, אחד הדברים שאני הכי מעריך, אני כחגי, בעולם, העולם שלי הוא יזמות בסוף, אבל אחד הדברים שהכי מעריך, זה walk the talk בהקשר הזה. כשאתה יזם שהוא גם גייס כסף על אחרים, אתה לא באמת לוקח ריס, כי בסוף זה כסף כן. שמישהו אחר, הוא בחיים, אתה יודע, איך כסף נקרא בתנך דמים, נכון? Mm-hmm. זה הפאקינג, זה הדם שלך. Mm-hmm. דם של מישהו אחר בחיים, אתה תרגיש כמו טיפת דם שנשפכת לך, אתה מבין? שאתה שם את הכסף שלך, כאילו, שלך אמיתי, זה כל כך, כך, זה, זה כל כך מדויק. זה, all, זה פאקינג קודם כל all in, זה אומר שאתה מאמין בזה ואתה מוכן לקחת סיכון על זה. יכול להיות שהכל יישרף, הרי יזם, אחי, בוא, גם Waze, 99% מהסיכויים היו נגדם, בסדר? שהם התחילו. אף אחד לא אמר להם, גוגל תקנה אתכם. זה כמה דיודס, כאילו, יושבים בגראז' ומתחילים עוד ועוד ועוד. אתה יודע איך היה לי אדפטורס של Waze, החבר'ה היוזרים הראשונים שהם גייסו בהתחלה, עוד לפני שהם, אחים היו יושבים עם לפטופ, באוטו, והיו נוסעים תוך כדי, ואתה יודע, היו צריכים לעשות בטה טסטינג לתוכנה, אז היה. אני רק אומר, אבל הסיפורים האלה תמיד, הם תמיד נשמעים ככה, כי באמת תמיד זה מתחיל מאיזשהו מקום. הסיפור שלך והסיפור שלהם בסוף, כאילו, אם אתה משיל את האור ואתה רואה את השיל ילדה, זה אותו דבר ב-DNA. נכון, נכון, אני מסכים. וזה אני חושב, דרך אגב, משם אתה מספר בסוף כאילו, ההצלחה הגיעה משם, אבל זה מאוד מאוד ריסקי. אבל רגע, שנייה, בוא. כן, כן, אני בכוונה חוזר אחורה. אז רגע, אז השקעת פה
חבילה. אז חבילה, בטח, סכום כסף מטורף, תוך כדי תהליך אתה גם לומד. בטח אתה גם... בטח. לומד אחלה, אתה גם שקשק מפחד, לא? רועד מפחד. אתה רועד? אתה כאילו... רועד מפחד, אבל כאן שוב נכנס עוד פעם הדבר הזה של... אני אראה לה גם, אני כאילו, אני חייב שהדבר הזה יצליח, לא, אני גם מאוד האמנתי בזה, באמת, כאילו היה לי ויז'ן, אני ראיתי מה הדבר הזה יכול להפוך להיות, והרגשתי גם שיש איזשהו, גם אתם יודעים, אני עברתי איזשהו מיצוי עם המוזיקה, כאילו, בסדר, אז אני אכתוב עוד שיר עכשיו לזה, ועוד שיר לאומן, זה תמיד כיף ומרגש, אבל הרגשתי כבר שזה מצמצם אותי. רווחי אגב? לא, רווחי, כן. שמע, אני, יש לי מאות שירים כבר, אבל זה מאוד קשה שזה יהיה רווחי, אבל אם אתה מאוד מצליח ויש לך המון תמלוגים, זה הסך השלם מחלקה. אבל זה המקרה שלך, זאת אומרת, אם יש לך באמת מאות שירים שכתובים, אז אתה בעצם יש לך כבר איזו הכנסה, היה אני פסיבית, מה שנקרא מהם, משירים שכבר קומים. שק הפתעה של אקום, כל שקף תא שלך. ואז אני הגעתי למפית, שמפית התפקיד שלו זה בעצם פיזית, לשים את כל הספרים בחנויות, יש מאות סניפים של סטימצקי, של צומת, מישהו צריך להיות בקשר עם החנויות, להכניס את הספר למבצעים, לדאוג שהתצוגה שלו תהיה טובה. אתם יודעים, זה עולם שלם. זה כמו סופר, נכון? יש לו פסיכולוגיה. האם אני רואה את המסטיקו, את הבננה, ואיפה אני רואה אותם? אתה לא מבין כמה פסיכולוגיה יש בחנות ספרים, כמה הכל מדוד, וכמה הכל, זה באמת, זה הכל כאילו מתוכנן, איפה הספר, בדיוק. ואז גם המפיץ, אגב, שהוא אדם מדהים שמלווה אותי עד היום, גם הוא כזה, הוא היה מאוד סקפטי, אתה יודע, ספר שירים, כאילו, אחלה, נחמד, אוקיי. ואז היינו צריכים להחליט כמה עותקים אנחנו מדפיסים במהדורה. כלומר, אני עכשיו הולך לבית הדפוס, האם אני מדפיס 5,000 עותקים, או שאני מדפיס 1,000 עותקים. זה כמו דיסקים של פעם. נכון, בדיוק. זה קומודיטי, יש פה מוצר אמיתי. אז זה היה 5,000 או 1,000, זה כאילו המספרים שהיו, כאילו שצריך לבחור ביניהם, או... זה גם אפשר גם 500, אפשר גם 3,000, אתה צריך לבחור. ואז המפיץ אמר לי, תקשיב, עוף על עצמך, תדפיס 1,000 עותקים. שזה כאילו היה 1,000 עותקים, ואני זוכר שחיים אז, חיים תמיד הוא איזה כזה, חיים אמר לי, במשפט מדהים הוא אמר לי, ממי, זה לא קוטג', זה לא מתקלקל, נדפיס 3,000 עותקים, מקסימום נשים במחסן, והם יעלו אבק, ועוד חיים, אני רק חייב לציין, אתה חייב קרן השקעות דחוף, אחי, איפה שאתה בוחר להשקיע, אני משקיע איתך ביחד. הוא אמר, תקשיב, מה זה ויסי, אחי? לא מתקלקל, לא נזרוק את זה. מקסימום זה במחסן, אני זוכר שאתה אמרתי, מקסימום אני אחלק את זה לזה עמותה או משהו כזה, אם כאילו זה לא ימחר, זה שבמחסן, אני אתן את זה למישהו, נחלק את זה, או עד כדי כך לא ידענו מה מחכה לנו. ואז הספר יצא לחנויות. וביום הראשון שהוא יצא לחנויות, אני מקבל טלפון מהמפיץ הזה, שהוא כזה דינוזאור, הוא בבית, הוא בתחום הספרים, אני חושב, 60 שנה בערך. הוא לוקח כאילו פרסנטג' מהמחירה בעצם? כן. זה הדיל שם? כן, בדיוק. ואז הוא אומר לי, היי נועם, זה מומי, אני מאוד זהיר במילותיי, אבל אני הייתי מציע שכבר מחר בבוקר אתם תרדו לעוד הדפסה, כי כל ה-3,000 עותקים שפיזרנו בחנויות, הכל נגמר. איזה כיף לשמוע. ביום? באותו יום. באותו יום. איזה כיף לשמוע את זה. בעדינות ובזהירות, איזה כיף אבל לשמוע את זה. מה, מרגש, הכי צמרמורות. זוכר שלא הבנתי אותו, אמרת מה זאת אומרת, זה נגמר, אבל היום זה יצא. רגע, אז תפרק לזה, איך זה נקנה? מה היה שם בסוף? מה היה שם? מה הקסם? מה הקסם? המשפח השיווקי. לא, מה קרה שם? מה היה שם, אחי? אנשים, קודם כל, איך ידעו שיצא הספר? איזה פעילות עשית שהודעת שיצא הספר? שאלו שאנו יח"צ, עניינים. לא היה יח"צ, אבל... לא היה? לא. מה? אז מה כן היה? אני אסביר מה עשינו. תתן עוד דבר, אסביר. קודם כל, קודם כל, אז אני גם אגיד, ואקדים ואגיד, שאנחנו הוצאנו יום למחרת, כאילו יום למחרת באמת ירדנו לעוד הדפסה. מה זה, דילגתם? ועוד הדפסה, ועוד הדפסה, ושלושה ימים אחרי זה קיבלתי טלפון ממנכ״ל סטימצקי, שאומר לי, היי, מה זה? מה קורה? מה זה הספר הזה? כאילו, למה יש רשימות המתנה בחנויות, ואנשים צובעים על החנויות, ויש תור, ואנשים מזמינים מהאתר, נגמר בכל מקום, כאילו, בכל המחסנים של סטימצקי, נגמר הספר. באמת היה חודש שאנשים היו, אני הייתי מקבל, אני לא מגזים, מאות הודעות באינסטגרם של אנשים שאומרים לי, אנחנו עוברים מקניון לקניון, ואין את זה בשום מקום, ואולי אפשר לפנות למישהו בסטימצקי, זה היה... אין בעיה, אבל איך זה קרה? מה קרה? איך עשית את זה גם? מה היה שם השיווקית? קודם כל, מסתבר שבגלל שבמשך הרבה מאוד זמן אני התמדתי בכתיבה הזאת בפייסבוק, באמת נוצרה קהילה עם איזשהו... מה שסיפרת עליי, בקיצור. עם חיבור רגשי אמיתי. אנשים חיכו לזה. אנשים אמרו... בנית הקהילה? אני מאס לי לחפש את הטקסט שאהבתי שכתבת על הפרידה, הייתי צריך שעה לחפש אותו. רציתי את זה בספר, רציתי שזה יישב לי בסלון. אבל רגע, אבל עשיתי משהו יותר חכם. אני עשיתי דבר כזה. אני פניתי לקהילה הזאת בפייסבוק שלי, ואמרתי להם, תקשיבו, אני הולך להוציא ספר.
ואני לא רוצה שיהיה עכשיו עורך שמחליט לי הכל, אני רוצה שאתם תהיו האורחים. כלומר, אתם מלווים אותי כבר 3-4 שנים בעמוד הזה, אני רוצה שאתם תהיו האורחים של הספר, ומי שמעוניין, שישאיר לי את המייל שלו, את הכתובת אימייל כאילו, ואני, לכל אורך תהליך גיבוש הספר, אני אתייעץ איתכם. אני אתייעץ איתכם באיך הקריכה צריכה להיראות, ואיזה טקסט צריך להיכנס, ואיזה טקסט צריך להישאר בחוץ, ומה הצבע של המרקר שאנחנו צריכים שיהיה בפנים. ועמדת בזה? אז בעצם היה לך אימייל ליסט. רגע. היה לו. ברור שהיה לו מייל ליסט. לא, ברור שהוא עמד בזה. אז גם ברור שהוא עמד בזה. רגע. הוני, תוריד את האצבע בבקשה, מותק. תשתה רק כפרה עליך. קודם כל זה מדהים, זה מה שאנחנו מאוד מאמינים בו, מדברים ברמות אסטרטגיות בינלאומיות, כן? בנית קהילה שדרך אגב באת עליה קשה מאוד לפני שהיה ספר בכלל. בוא לא נשכח ונזכיר, אנשים גם זורקים קהילה, בוא נבנה קהילה. מה הבעיה? תכלס, אני אומר לך, רוב האנשים שאני נפגש איתם או מייעץ להם או גם בסדנאות כתיבה שלי, לאנשים אין סבלנות לתהליכים. כלומר, הם רוצים הכל עכשיו וכל מהר. אנחנו כמו ילדים, אין תחיית סיפוק, גם אני לפעמים כזה. יש משהו בלפתח את הדבר הזה של סבלנות לתהליך, אתה יודע, אני... זה מערכת יחסים, זה כמה סוטרה, אחי. אין מה, אתה לא יכול לבנות קהילה תוך 3 חודשים. אתה לא יכול. זה נוגד את החוקיות של קהילה. אני 4 שנים הייתי מפרסם 5 פעמים בשבוע טקסטים. שמעת? ועונה עד היום. אין בן אדם, אני מקבל על 400 הודעות ביום האנשים, אין בן אדם שאני לא עונה לו. אני לא מנהל תוכן שלי ולא זה. רספקט, אחי. אתה מבין? ואז... זה הדרך להצליח. אבל זה באמת מייצר חיבור אמיתי, גם אתה יודע, לא חיבור שטחי, חיבור עמוק באמת. זאת אומרת, שאתה בנית את זה בדם ויזע שנים, בלי לדעת מה יצא מזה, ובלי הבטחה, אבל ביום פקודה, פתאום יש לך צבא. בדיוק. זה הווייב. אבל זה בגלל שזה גם היה באמת בלתי אמצעי, כלומר, ב3 שנים האלה, זה לא אמרתי, אני אבנה קהילה כדי שיום אחד אני יוצא ספר. כשאתה אמרת בלתי אמצעי, דרך כלל התפרש לי משהו אחר בראש, אבל זה גם מגניב, אמרת את זה. הם יודעים שזה נועם חורב לדבר איתם, ולא איזה PR או איזה... ברור. או איזה content manager, כאילו, שיושבת ו... זה כל כך חשוב, אתה לא מבין. שתי שאלות, אבל שמענו אותי. קודם כל, מה ערוץ תקשורת שלך היום עם קהל, כאילו, בדיגיטל, זה אחד. ודבר שני, אז בעצם היה לך אימייל ליסט מטורף גם בין היתר של אנשים. יפה. ואז היה בעצם אימייל ליסט כזה, לדעתי איזה 1,000 איש נרשמו לדבר הזה. והתחלנו בכל שבוע לשלוח להם שאלה אחרת בנוגע לספר. מה אתם חושבים על X? מה אתם חושבים על זה? ובאמת התחשבנו במה שהם אומרים, אנשים זה מדהים, כי כשאתה משתף אותם בתהליך, בתהליך היצירה, וואו, אתה יודע איזה נימוקים, במייל, בשלב הזה במייל, רגע. פסיכולוגית גם הם מרגישים שהם חלק מזה. שזה ספר שלהם. ספר שלהם, בואו. אני ערכתי את זה יחד עם נועם, אני אמרתי לו לשים את התמונה הזאת בקריכה, ומנמקים לי. ואז נגיד, הייתי שולח להם טקסט, והייתי שואל אותם, אתם חושבים שזה צריך להיות בספר, או שזה פחות זה? הם היו בארוחת 60, מקרים את הטקסט הזה לכל המשפחה. אתה שומע? והילדים שלי מתים על הטקסט הזה, כן, תכניס אותו. הבעלי אמר שפתאום התחילו לשתף גם את האנשים שסביבם, אז זה עבר לעוד מעגל, מעבר למעגל הזה של השגרירים האלה. ואז מה שעשינו, זה שעשינו אירוע השקה רק להם. כלומר, לקחנו גג בתל אביב, ואמרתי להם, אני רוצה עכשיו גם לפגוש אתכם אישית, ולהגיד לכם תודה. לאלף איש האלה? לאלף איש האלה. ואני מזמין אתכם לאירוע, אשכרה. לאירוע השקה, אני רוצה שאתם תראו את הספר ראשונים, שתיגעו בו, אני רוצה להקריא לכם את הספר. זאת אומרת, אירוע שגם אתה השקעת על האירוע, זה גם השבים, נכון? מה זה השקעתי? הבאנו קייטרינג, הבאנו, שכרנו גג בתל אביב. הם לא שילמו, הם פשוט באו. מה פתאום שילמו? לא, אבל איך ידעת כמה באים בוודאות? ביקשנו שיאשרו סופית. ואז מה שקרה... או חתונה סטייל כזה. מה שקרה זה שאמרתי להם... ממש, חתונה, איזה יופי. זה היה ממש בשבוע שהספר יצא לחנויות. ואז אמרתי להם, אם אתם... אוקיי. אמרתי להם, אם אתם רוצים הקדשה על הספר, אם אתם רוצים הקדשה על הספר, אישית ממני, שאני אחתום לכם באירוע, תביאו ספרים. הבנתי. ואז מה שקרה, זה שכל 1,000 איש האלה, באותו יום שהספר יצא, צבעו על החנויות. מעניין. וקנו את הספר, וקנו גם 12 עותקים, כי הם רצו הקדשות ממני באירוע. אגב, רק פיזית, זאת אומרת, לא הזמינו גם באי-קומרס או משהו. לא, זה היה רק בחנויות. זה לא היה אי-קומרס. לא היה. אבל רגע, ובעצם אז בעצם על הוואן במכה, מלא מלא אנשים קנו, ואז פתאום גם בטח המערכת ב... לא יודע, בסטימצקי, לא יודע איפה זה, פתאום אומרת, מה קרה פה? יש פה איזה פירוק, כאילו. מי זה הנועם חורב הזה שכל שניה נכנסים אלינו ושואלים על הספר? רייט, רייט, תדע לך, תדע לך מדהים מה שאנחנו שומעים פה, כי זה דברים שאנחנו באמת דברים, לא ציפי, האמת, פתעת אותי. יותר מזה, יותר מזה גם בשביל המאזינים שלנו, זה גם אחלה כלים ואחלה מיינדסט להתחבר אליו ולהבין ממנו, לקבל ממנו כל כך הרבה תובנות. כן, בוא נזכור, זה לא קשור לספר, שיר או חברה, זה קשור לסטייט אוף מיינד, ושוב, כאילו שומעים פה את העבודה של נועם, שנים שלהגיע. משהו. בסוף כל הדבר הזה, כל כזה, לא יודע, האסטרטגיה והשיווק של זה, ועכשיו... המוצר צריך להיות פיגוז. בסוף, אם בדיוק, אם בסוף...
זה לא היה ספר שנוגע באנשים. חד משמעית. זה בחיים לא היה מצליח. לא משנה מה היית עושה, הייתי מרים מסוק לשמיים עם שלט של הכריכה של הספר, זה לא היה עוזר. נועם, תגיד, אתה מכיר את גלוסייר? שמעת פעם מחובה בשם גלוסייר? זה איזשהו... זה לא בדיוק סטארט-אפ אפילו, זה מותג אי-קומרס, שבחורה יהודיה יזמת המרכז שקוראים לה אמילי וייס, זה שווה כבר זה 4 מיליארד דולר היום, 3 מיליארד, לא עוקב, וזה מדהים כי התחילה, כאילו כמוך בקטע של הספר, לא כמוך כנועם שכותב שירים וסטורי טלר בכלל, אבל היא הייתה עובדת באיזה חנות אופנה, היא דרך אגב בגילך, ממש כאילו בול עכשיו בגילך, בשנות ה-21, הייתה ב-21-2, בקיצר היא עבדה באיזה חנות אופנה כי עוזרת אופנה, ואז היא החליטה שהיא מקימה בלוג. זוכרת עידן הבלוגים? ברור. אנחנו מדברים על 2003, 4, 5, והיא כתבה בלוג אופנה אחרי העבודה, ולאט לאט ניתה לקהילה. הקהילה הזאת הגיעה לכמה מיליונים, ואז, והיא דיברה על כאילו הלייפסטייל אופנה, על וורב, על כאילו, על... על כאילו מה שנקרא וולנס ומחובר עם כאילו אפארל, לא משנה. אבל היה לה בלוג, אחי, תוכן, יוצרת תוכן שיש לה קהילה, כמו שאתה כאילו יצרת את הקומיוניטי שלך, אתה עכשיו בכמה מיליונים. והיא קיבלה המון המון הצעות לשיתוף פעולה מגופים מסחרים. אוקיי, יש לך קהילה, הברנדים עכשיו רואים, נכון? כפרם, בואי, תעלי פוסט על איקס, תשלם לך וואי. והיא קיבלה אחת החלטות המבריקות, היא אמרה, כבר הייתה ב-24-5, כבר, בסך הכל. היא אמרה, למה שאני אתן את הקומיוניטי שלי, שזה כמו משפחה שלי, למותג שלא עשה כלום בשביל לקבל אותם, אני אבנה את המותג שלי. היא בנתה on top of הבלוג והקומיוניטי של המותג שנקרא גלוסייר עד היום. שהוא... זה מותג של איפור בכלל, אוקיי. הוא אחד המפחידים בעולם. היא בנתה אותו, יש איזה כאילו מחקרים שלמים, אני רצנו על זה פעם, גם סדנה. היא בנתה על הקומיוניטי, פשוט הזכרתי את הסיפור שלה אחד מטורף. לאחד, מטורף. אימפריה של יוניקורן מפחיד, והיום אחת היזמות הכי מאורות השראה בעולם, פה יהודיה גם דרך אגב, אמילי וייס קוראים לה, גלוסייר, שווה לראות, אבל נבנה on top of ה-community וה-content כאילו system, ולא חברה שאמרה בוא אני אעשה קהילה. תחשוב איזה כוח יש לזה, כשהחיבור הוא באמת עמוק ואמיתי, ושאלת איך הקשר שלי, נגיד כזה בערוץ הדיגיטלי, אז שוב אני אומר, אני ממש... אני חי את האנשים האלה, כלומר, הם ממש חלק מהיומיום שלי, השיח מולם. פייסבוק. צריך גם להוריד אגו שם, נכון? כי אני גם מכיר את זה ממני מאלון. לענות, להחליט מהחלטה כמו תורה. אני עונה לכל בן אדם, אני לא נהיה דוש עכשיו. זאת החלטה. נכון? באמת, ואתה יודע, מלא פעמים... רגע, אם חגי שולח לך מחר, אתה עונה לי? סתם, לא, אבל תענה לי כפרה לך. תענה לו עכשיו. מסנג'ר, מה הווי, באיפה פונים? לא, אבל באמת, אתה יודע, כן, גם במסנג'ר של הפייסבוק. זהו, אני התכוונתי, איפה הפורטה שלך עכשיו? בפייסבוק אני יודע שאתה עושה מלא תוכן, אתה שם, אפילו באיזה פומו כזה, אתה שם, על זה חזק. גם באינסטגרם. אינסטגרם, פייסבוק, אלה כרגע הערוצים שלך העיקרים. כן, אבל אתה יודע, שוב, הקשר הוא נורא, נגיד, סתם אני יכול לספר לך, שבמופע האחרון שלי בזאפה כזה, זה פתאום אני כזה מאחורי הקלעים, והמופע עוד שעה בערך מתחיל, ואז מישהו כותב לי באינסטגרם, איי נועם, אנחנו פה בחוץ, באנו בלי לקנות כרטיסים, ולא נשארו כרטיסים, ואנחנו פה בחוץ, ובאנו מרחוק, וזה, צדר לנו להיכנס, בבקשה, אנחנו נשלם מה שתגיד, וזה, כאילו, וזה היה נורא יפה, כי הוא הרגיש כל כך בנוח איתי, ומולי, שהוא עמד בחוץ וסימס לי שעה לפני ההופעה, שאני אנסה איכשהו להכניס אותו, ושאולי זה, ובאמת, הכנסנו אותו, כאילו, הוא בא עם חברה שלו, הכנסנו אותו, והם ראו את ההופעה, אבל האנשים שהקהילה הזאת שאנחנו מדברים עליה, הם מרגישים נורא בנוח איתי, נגיד, לשתף אותי, לשאול אותי, לצלם לי, ממש יש קשר. אני רוצה דווקא, אתה יודע, אני אף על מה שאתה אומר, ואני רוצה שגם ניתן פה איזשהו תובנה שלך שאני רוצה להבין אותה. בסוף גם אנחנו נקראים מיוזיק ביזנס, נכון? ואתה מכיר את תעשיית המוזיקה בו, אתה כל זה אומר, לא, אני לא יודע, אחי, אתה חלק מפחיד מתעשיית המוזיקה, אתה ליבה, אתה קור, ואתה גם מכיר אומנים, אתה מכיר את כל המערכות. אתה יודע, דווקא ראיתי איזושהי כתבה על עדן חסון, לדעתי כן. לפני שנה, פחות הכרתי, באמת, מכיר את השירים, אבל פתאום ראיתי את הסיפור שלו, פרדס חנה ואסלין, כן. משפחה, וההורים חזרו בתשובה, והוא זה, והוא הילד מושפל כזה, שברו לו את הגב, אשכרה, והוא מספר, הוא דפק בהקיצות שם וברמיזות, שהוא פנה כל כך הרבה פעמים לאומנים, מתחנן כאילו, בוא תשמע, וכאילו אפס תגובות. עד כמה הדבר הזה חמור מצד האומן, דווקא מעניין אותי לדעת. למה אומנים אסור להם להתנהג ככה, או שאולי, לא יודע, יש לך גישה אחרת. תראה, בראש ובראשונה, אני חושב שלאומן, שהוא לא אומן יוצר, אסור להתנהג ככה,
כי מאוד יכול להיות שהוא יפספס את השיר הכי טוב של הקריירה שלו. זה דבר ראשון. כלומר, בסוף, למירי מסיקה, או לריטה, או למשה פרץ, כמעט אין זכות קיום בלי היוצרים. מדהים. בלי מדהים. היוצרים. עכשיו תחשוב, אני, נגיד, כתבתי לרוני דלומי את סתם שני אנשים, של חינה דנה ברגר, שזה הלהיט מטורף, ועכשיו מדהים. זה חוזר כזה בטיק טוק, עשר שנים נכון, אחרי, נכון. מקום קטע. ראשון בטיק טוק. היה עכשיו טרנד, כן, לגמרי. היא הוציאה את זה לרדיו, לא משנה שלקח זמן להקל את זה, ושלושה חודשים אף אחד לא השמיע את זה, ולא הבין מה, מה, מה זה השיר הזה, אבל אני קיבלתי טלפון מזמרת אחרת, וטלפון של צרכות בטלפון. מה זה? למה נתת את השיר הזה לרוני דלומי? איך לא שלחת לי את השיר הזה? מה כמו מירי? איך לא מציעה את זה? אני שומר לזכות השתיקה. לא יודע מה איתך. שומר לזכות השתיקה. נו, אמרתי לה, תכנסי למייל שלך, תכתבי בחיפוש סתם שני אנשים, ותראי אם מחכה לך שם או לא מחכה לך שם סקיצה, שבכלל לא התייחסת אליה. מפחיד, אחי. הייתה. בטח שהייתה. אז קודם כל, האומנים שווה להם, לעבור על 100 אנשים ששלחו להם ניסיונות או שירים, על 100 שירים שהם חר שירים והם לא בשלים והם זה, בשביל השיר האחד הזה שהם פתאום יגידו, אימא, מה זה הדבר הזה? אגב, יש עכשיו סטארט-אפ ישראלי, אני לא זוכר את השם שלו, אבל שהוא בעצם בא לפתור את הכאב הזה, סליחה, ולחבר בעצם בין העולמות של היוצרים לצורך העניין למבצעים, סטארט-אפ שבו אנשים יכולים להיכנס. אז היה כזה כבר? יש, לא, יש כזה. פאביט. לא, לא פאביט. פעם הקימו פאביט. לא יודע. שמה, שמה הוא עושה? שהוא מחבר בעצם בין יוצרים לבין איזה מרקט פלייס כזה של שירים. אגב, אני לא מאמין בזה. לא, אבל מה קשור? אתה מדבר משהו שהוא כאילו אומר לו, בוא תעשה לי ברכה, אני שם לך לא ברכה, איפה אתה ברכה? מה, אתה ברלד? רגע, אני אעשה לכם, אני אעשה לכם, אני אעשה לכם סדר. אני לא יודע אם עדיין יש. פליי איט, פליי, לא זוכר, איט. אז היה פעם סטארט-אפ כזה, הרי מה בסוף, יש איזשהו צורך, יכול להיות, אני לא מכיר פשוט, יש איזשהו צורך של המון המון אנשים בישראל, הרבה יותר ממה שאתם חושבים אגב, שהם כותבים שירים ומלחינים שירים, והם רוצים להציע אותם לזמרים, ואין להם איך להגיע אליהם. אז מה, אז בא סטארט-אפ ואמר, אני עכשיו ישלח את השירים, יש עכשיו משה פרץ מחפש שיר, תשלחו אתם, אני אחראי להעביר את זה למשה פרץ. שוק קטן מדי בישראל. לא בדיוק, אגב, עברי, עברי לידר, הוא היה צריך לראות, הוא אחד מה, לא מה, קו-פאונדר, לא יודע, אחד מה, יש לו שם איזה אחוז בזה. זה היה באיזושהי קרן קו-ישראל. פליי או משהו. לא עבד, לא עבד. קודם כל, מה זה לא עבד? אתה לא יודע עדיין, מה אתה שולל? אני יודע מה אתה מדבר, לא עבד. אני רוצה לספר לכם עכשיו, שכשאני בגיל 23 עברתי מהפולה לתל אביב, ועברתי, בשביל זה עברתי, עם החלום הזה של לכתוב שירים. זה, ידעתי שזה מה שאני רוצה לעשות. כן, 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 לא, לא, התחלפה. הבנתי. ואז, זה היה לפני 12 שנה בערך, ואז לא היה דבר כזה אינסטגרם, ובקושי פייסבוק. כלומר, זה עוד לא היה, עוד לא, ערוץ התקשורת גם. היום, אתה יודע, בני נוער, אז עושים לייקים לעדן חסון, ועושים סלפי ומצטלמים, ולא יודע, וכותבים להם הודעות. אז לא היה. אז תחשבו על זה, האומנים לא היו נגישים. אי אפשר לדבר איתם. אז אני זוכר שכילד, אני אמרתי לעצמי, אוקיי, אז איפה אני כן יכול למצוא את האומנים האלה? בהופעות, פיזית. אז במשך, אני חושב אולי שנתיים, אני הדפסתי איזה 200 או 300 חוברות, עם כל השירים שכתבתי, קרחתי את זה בספירלה, והייתי שלוש פעמים בשבוע הולך להופעות של זמרים. הייתי הולך להופעות של אמיר בניון, ושל עידן רייכל, ושל רמי קליינשטיין, של מילו, ופשוט הייתי מחכה. משלם כרטיסים? בטח משלם, משלם גם עליי וגם על החבר שהייתי מביא איתי, כי לא הייתי רוצה ללכת לבד. ואז ההופעה הייתה נגמרת, ואני הייתי יוצא החוצה, ומחכה עם החוברת עד שהזמר יוצא. וכשהזמר יוצא, אני הייתי רץ אליו ככה ודוחף לו את המחברת עם השירים שלי לידיים. עשיתי את זה שנתיים בערך, אף אחד לא התייחס אליי, ואף אחד לא שם עליי, ואף אחד לא חזר אליי, אפרופו אומנים וזה. עד שיום אחד מישהו חזר אליי, ומשם זה קרה. אבל גם זה, אתה יודע, הדבר הזה של לא לראות בעיניים, או הדבר הזה של לא להשאיר ברירה, או הדבר הזה של למצוא את ה... אתה יודע, אז מבחינתי... זה לא היה איזה משהו נועז, או עכשיו יוצא דופן. אני הייתי צריך להגיע... אסלינג, אחי, זה נקרא פאקינג אסלינג. הייתי צריך להגיע לאומנים. איפה אני מוצא אותם? היית רב, אחי. אני חייב שנייה אחת לדבר משהו שנייה, ולתת איזו פרספקטיבה טיפה אחרת, על כל הנושא, קודם כל גם של... ה-Creator's Economy, בואו נפתח את זה רגע, וכלכלת יוצרים, מה שנקרא. לצורך העניין, היום בעולם ובישראל, גם אין הרבה אנשים שמתפרנסים בעצם מכתיבת שירים, לצורך העניין. עכשיו או אגב, או מיצירת תוכן, בייסיקלי. אני שנייה עושה הקבלה רגע בין העולמות האלה, בסדר? למה שלא, לדוגמה, נגיד סתם, לצורך העניין, אני היום קו-פאונדר של אחד הסטארט-אפים שמתעסק היום בכלכלת יוצרים, ובא לחבר בעצם בין יוצרים לבעלי עסקים, אוקיי? כל מיני סוגים, אבל למה לא לקחת באמת את העולם הזה של כתיבת שירים לצורך העניין, ולהנגיש אותו, ולתת באמת להרבה מאוד אנשים, אני בטוח שיש מלא אנשים שכותבים פגז,
ואף אחד לא יודע אותם, אף אחד לא מכיר אותם, למה לא לתת להם באמת בעצם סוג של פלטפורמה, ולחבר את זה בעצם למבצעים? זה נשמע דווקא משהו די הגיוני, אתה אמרת כאילו שאתה לא, אמרת שזה לא עובד. למה שזה לא עובד? אני חושב דווקא, אני במודל, בישראל, אגב. אני במודל, אגב, חושב, בפייבר, לצורך העניין, גם אמרו, מה עכשיו $5, או יעשה לי גרפי כזה, או יעשה לי גרפי, פייבר זה סטארט-אפ מפחיד, זה מיזם מטורף. כן, יוניקון. שיש לך שם, כלכלה, גיג אקונומי, כן. יש לך שם הרבה מאוד לבלים גם של יצירה שלך, יוצרים פחות טובים, יש לך שם דברים מטורפים. למה לא לקחת באמת העולם הזה ולהגיד, וואלה, יש מלא יוצרים, מלא כותבים, למה לא לעשות איזשהו באמת חיבור בין היוצרים האלה, ולתת להם גם אפשרות לפתוח את זה, ולתת להם אפשרות גם למכור את השירים שלהם? להשתמש בטכנולוגיה ולדמוקרטיזציה. כן, למה זה לא עובד מבחינתך? למה אתה חושב שזה לא עובד? אני חושב, קודם כל, אני חושב שזה עובד, שזה, זאת אומרת, הפורמט, הדבר הזה כן יכול לעבוד מאוד. אז אני אסביר לך. קודם כל, לפני משהו כמו לדעתי, אולי 8 שנים, 9 שנים, הוקם סטארט-אפ שנקרא פאביט. שהוא, זה היה בשיתוף חברות הקליטים, וזה בדיוק היה הרעיון שם. הם לקחו אומנים שמחפשים שירים, וחיברו אותם בעצם לכותבי שירים. אני אגיד לך, קודם כל, יש משהו, בגלל שהשוק בישראל מאוד מאוד קטן, יש משהו מאוד אישי בקשר שבין כותב לזמר. בסוף משה פרץ, לא יודע, הוא מתקשר לדורון מדלי ככה, מה המצב, תקשיב, מה, בוא ניפגש באולפן, בוא זה. הכל העניין הזה של איזה מישהו שהוא מתווך בין שני הצדדים, והופך את זה לאיזה עסקה, זה לא עובד בישראל. זאת אומרת שיש לו טראסט, יש לו אמון, שאני כותב לך על הבן אדם. זה דבר ראשון. סומך עליו. בדיוק, קודם כל, יש איזשהו קשר בין כותב שירים לבין האומן. דבר שני, הייתה לי עוד סיבה בראש, ועכשיו ברח לי. לא נורא, בוא נעשה זן רגע, בוא נלך איך זה נקרא? נושא מעניין. לא, רגע, שנייה, בן אדם שכח, מה אתה נופל עליו, מה יש לך? למה? לא, הנה, אני נזכרתי, הדבר השני שרציתי להגיד. אגב, הסטארט-אפ שאני... זה מערק, אני שרוב מתחיל לשכוח. אגב, הסטארט-אפ שאני עודף דווקא הוא לא בתחום המוזיקה בכלל, סטארט-אפ מושג בשביל לסדר את הראש. אז אני אגיד לך, שבסוף, כשנגיד עכשיו, לא יודע, שם קוד עברי לידר מחפש שיר, ועכשיו, לא יודע, 1,000 איש שולחים לו טקסטים, או סקיצות, והוא צריך, עכשיו, אני מאוד מצטער, אבל עברי לידר, שם קוד, לא עברי לידר, לא יישב עכשיו בבית, ויאזין ל-1,000 סקיצות, או 400 סקיצות, שרובן לא יעזור, רובן לא מספיק טובות. צריך פילטרים, שרובן, ברור. עוד לא בשלות, עוד לא שם, וגם אני חייב להגיד לך, זה קיצור דרך, לא צריך את הקיצור הדרך. קודם כל, קיצור... אהבתי את התשובה? לא, קודם כל סבבה, אבל צריך להבין שהמערכות האלה עובדות גם על איזשהו, גם איזה פורמט של דירוגים, ויש גם עניינים, צריך להניע לכל עוד שאמן, לא, אתה פחות מבקיר את זה בתחום של המוזיקה, אתה מכיר את זה בתחום של עסקים אחרים וכו', במה שאני מתעסק עכשיו, חוקר ולומד, אבל ברגע שיש לך גם דירוג לצורך העניין של יוצרי תוכן, במקרה הזה, שהם כבר מוכרים דברים, ודברים שלהם כבר יותר מתחוברים, ואנשים זה, אתה יודע, זה המעמד שלהם. אגב, כמו... אלון, זה מאוד פשוט. שנייה, סתם. לא, אז למה הם צריכים את המערכת הזאת? אם כבר בתוך ה... למה הם צריכים את המערכת הזאת? כי אז הם יכולים לעשות שלח לחמך, והם יכולים לעשות זה הרבה יותר רחב, ויכולים להרוויח מזה יותר. גם אתה חייב להבין, תעשיית המוזיקה פה היא מאוד מאוד קטנה. ברגע שיש לך את הטלפון של מישהו אחד, יש לך את הטלפון של כולם. כבר לא באמת צריך את זה היום. קודם כל, כל כך קל להגיע לכולם. זה לא להגיע לביונסה, אתה מבין? לא, קודם כל, בוא נעשה שנייה גם זום-אוט מישראל. הלו, אנחנו פה אמנם מדברים. זהו, אני מדבר על ישראל. לא, אנחנו מדברים על ישראל, אז זה קל, פלאפל, והוא מכיר את העם, ופלאפל סימלי חרב. אני לא מכיר את השוק, אבל אנחנו מדברים על ישראל. מה אמרת שיש פה? קודם כל, תפסיק, איך הגיא גלדובסקי? תוריד את האלימות, לא. אני אתן לך אחת עוד רגע, אבל תעשה לחיים, שחרר אני קראתי לזה לנד, סטום, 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 לחיים, נועם כפרה, זה מדהים, זה השיר יפה. רגע, זה מדהים, מדהים אותי שאתם מכירים שנתיים, זה דינמיקה של זוג נשוי של 40 שנה. זה זוג נשוי לא 40 שנה, ממעמד הר סיני, זה 40 שנה. אני אמרתי לייטנסי. רגע, אני אמרתי לייטנסי בישראל. אתה אמרת, מה אמרת? אולד סקול, איך אתה קראת לזה? כן, אולד סקול, כן. אולד סקול, אוקיי, סבבה, אז אני לא זוכר מה דיברנו. לא, אתה כאילו ניסית לצאת לעולם, אבל באמת אנחנו מדברים פה על איך עובד תעשייה בישראל. זה לא חוכמה להגיד איך דרייק עובד עם... אין בעיה, אבל עכשיו אני אומר, תעשייה בישראל היא בלייטנסי, יש לה אולד סקול, היא מבינה מגמות. יפה. גם פודקאסטים חצי מהמנים. אז רגע, אבל לאט לאט, באמת כמו שאתה אומר, התעשייה בישראל היא מתחילה כמו תמיד להדביק את הפער של התעשייה. סליחה.
אמריקה. רגע. למשל, אם פעם, תקשיב, אם פעם אני הייתי יושב נגיד וכותב טקסט, הייתי עכשיו, לא יודע, מעביר אותו לאומן, האומן היה קורא את הטקסט, אומר לי, אוי, זה טקסט יפה, בוא נתחיל לחפש לו לחן. היו מחפשים. היום, התהליך, התעשייה כאילו. עובדת כמו באמריקה. נכנסים לאולפן, שבעה אנשים, הוא מביא ביט, הוא זורק איזה משפט, הוא זה. אני אגב לא מסוגל לעבוד ככה. בגלל ש... כמו שאמרתי בהתחלה, אני ממש מגיע מהעולם של, של הכתיבה. כאילו פחות עכשיו אני מצליח לשבת עם עוד שבעה אנשים, ושהוא מביא לי משפט, ואז לחבר את רגע, זה. רגע, נועם, אבל זה לא יכול להשאיר אותך כאילו מבחינת הפרוסס מאחורה? פתאום עוד כמה שנים? להיות, כן. מה שאתה מתאר, לא כן, מה שאני... יכול אתה להיות. יודע, זה כאילו להבדיל, להבדיל, מזכיר, אתה יודע, היו פה אנשי סאונד מפחידים, באמת אגדות, סיימון ואחרים, דיברנו על כאילו המעבר של תחשוב אנלוג לדיגיטל, כן. זה לא תרבותית כתיבה לכתיבה. אז אני אגיד לך. זה אנשים שאמרו, לא, עושה את זה על סליל, פתאום אמרו לו, יש מחשב, אמר, לא, לא יעבור עם מחשב. ומי שלא הלך עם זה, ומי שלא הלך עם זה, פאקינג, הוא לא קיים היום. אז אני יכול להגיד לך. למרות שזה שונה, זה טכני. או שזה ישיר אותי מאחור, ואני אהיה לא רלוונטי, או שזה יגרום לי להיות הבן אדם הזה בתעשייה ש... הקסטום שופ, החיית הזה של פעם? הבוטיק. אהבתי. ואני מרגיש שזה מה שקורה. בחיית שנייה אחת רגע, לא יכול להיות מצב שבו יש באמת בן אדם שהוא כותב שירים מכונן, הוא עושה את זה מהר, הוא עושה את זה טוב, כמו הקצב של היום. מכונן, מה זה יש? אני מכיר כאלה, גם התערכו אצלנו חלק מהם. נכון, נכון. וברגע שבעצם הדבר הזה רחב יותר, והוא יכול בעצם להגיע לאמנים ולשלוח דברים בצורה יותר רחבה, וגם אמנים היום, אתה יודע, גם להם אין כבר כוח. ברור. הדבר הזה זה לא משהו שיכול לעבוד? מה, הסטארט-אפ הזה שאמרת? לא, כן, או איזשהו מודל כזה. איזשהו מודל כזה של כתיבה. לא יכול להיות אינפלואנסר, בן אדם שהוא משפיע, משפיען, שהוא כותב טקסטים, אבל הוא עושה את זה, הוא טקסט-סטייל, תמיד אני אומר, הוא עושה את זה מהר וכמותי, אני מצטער שאני לא מצליח להבין אותך. אני גם, אני לא הבנתי. לא, לא מבין אותך. לא, אני אומר, לא יכול... תסביר בעברית, בעברית. אין בעיה. אסביר נא. לא, אני אומר, לא יכול להיות מצב שבו בעצם מודל, בעצם מודל שהוא כאילו חדש יותר, יותר כאילו up to date, בן אדם שהוא כותב שירים, לצורך הנה, והוא שולח את זה למחנה, לא יודע, שם את זה באיזה וובסייט או משהו, ואנשים בעצם לוקחים את השירים, רואים, לוקחים את התוכן, צורכים את התוכן שלו, אומרים, אוקיי, זה מתאים לי, זה לא מתאים לי. יש לי תשובה שלי, אני לא אותך. ואז הוא הופך להיות בעצם סוג של אינפלואנסר, כותב שירים, הוא עושה את זה מהר וטוב, הוא כותב, יכול לייצר לך איזה 5-10 שירים. כלומר, שאני היום בתור אומן, שמחפש חומרים, יכול להיכנס לוובסייט הזה, ולקחת זה. פשוט אני אסביר לך, נגיד, חד משמעית. אז יכול להיות שזה יכול לעבוד, אני לא יודע, אני מכיר קצת את האומנים, אני עובד איתם. ויש משהו, אני חושב, אפילו ברמת ה... לא אגו, אבל כאילו בהרגשה הזאת של... זה קצת נהיה מהסחרה. כלומר, אני לא רוצה עכשיו להיכנס לזה ולשמוע עם עוד 40 אומנים אחרים איזשהו שיר שהוא אלה... אחי, זה כמו שאני אומר, אני יש לי פרארי. אני רוצה שהכותב יכתוב לי את השיר, אני לא רוצה שהוא ישים אותו באיזה... אני חושב שדוגמת החיית שלך הייתה מאוד מאוד נכונה, אם זה בית בוטיק על, אתה יודע, פרימיום, טופ פרימיום, אתה יודע, פריז... אז אני מבין, אז באים אליו לדגל ו... אני אזנה את זה בכוונה, אני מזנה את זה לוקח, אני לא מזנה את זה לקיצון. פייבר, עוד פעם נחזור לפייבר. בן אדם ש... לא, לא, אני אשווה את זה בכוונה, כי אם אני רוצה, או לא, לא משנה, אני רוצה עכשיו עיצוב, רוצה עכשיו לוגו, לא משנה, רוצה... נו, נו. רוצה לפתור איזושהי בעיה עכשיו ובזול. אני בכוונה מזנה את זה, בסדר? כן. הוא יגס לפייבר, והוא יקבל אחלה פרודקט. הוא יקבל אחלה אנשים שנותני מקצוע, $10, $20, $50. אל תבוא לי על פייבר. אני בכוונה לוקח את זה קיצון, בכוונה. אבל בפייבר יש לך בדיוק כמו באובר, יש לך דירוגים. כשאתה בא... אין בעיה. סתום, תפה עד הסוף. אין בעיה. סתום, תפה. כשאתה בא לפייבר, שאני נכנס... פייבר. פייבר גם סטארט-אפ של חבר, של זיו. אבל פייבר, כשאתה בא לפייבר, יש לך דירוג. כשאתה רואה... כמו אומן, אתה רואה את המעצב הגרפי, הטימבקטו מטיילנד, אחי, את ג'פניקה ג'וזו, אתה רואה אבל את העבודות שלו ואת הדירוגים ש-150 עסקים אמרו לו 5 כוכבים, אז אתה מקבל ביטחון. אם בפלטפורמה כזאת, תראו, כתב לטק, טק, להיט, איקס, וואי, זד, נו, מה הבעיה? וזה קורה היום בסאונד בטר. יש את סאונד בטר, מה אתה רוצה? אז לא הבנתי, אז אתה בא בעד, מה אתה אומר? מה שאני אומר, או שאתה בא לזה קונטר? מה זה החלביות הזאת, יא פרווה? מה זה היה מה שאמרת עכשיו? יש לי שאלה. מה זה היה עכשיו? אם זה בן אדם שכבר כתב לזה ולזה ולזה, ויש לו דירוגים גבוהים, והוא כותב שירים טובים, הוא לא צריך את זה, אתה מבין? למה הוא צריך את האתר הזה? למה הוא צריך? למה הוא צריך? כן. כדי, סתם, אני עכשיו, הכל פה, אבל אני מנסה להבין. למה הוא צריך את זה? כן. כי הוא יכול לייצר מזה הכנסה הרבה יותר רחבה, מאשר... איך?
לדבר עם ההוא ולדבר עם זה. אבל כי, אם כי... זה בעברית הוא לא כפרה עליך, הוא לא כי זה לא, מיליה קטן. הוא לא עכשיו נשמה מה, כפרה. למה הוא צריך לא... להעלות את שואל. השירים האלה לזה, אם הוא יכול לשלוח את זה ככה עכשיו לדודו אהרון בוואטסאפ? מה זה למה הוא צריך? מהר, רחב, אנשים יש להם כאב, אתה פות... שוב, אני סתם זורק פה עכשיו להעביר, כן? אנחנו פה... אתה לא יכול להגיד כל פעם, אני שוב סתם זורק בלי הטיעונים, לא, כפרה. אני, אני לא, זורק את זה, לא, אני זורק את זה כי אני מדבר פה משהו, ואני, ואני אגיד לכם מה, ואני אגיד לכם מה, אתם תזכרו את השיחה הזאת, אתם תזכרו, היא מוקלטת, ואתם נשבע לכם, ואתם תראו שהמודל הזה שאני מדבר עליו עכשיו, הוא פאקין יקרה. אבל אז מה? הוא יקרה. תגיד, אתה בן גוריון, מי את, מה? אתה אילון מאסק, תירגע. קודם כל תירגע. אתה מה אתה רוצה? שאתה תבוא לי עם קבלות על סטארט-אפ, אני אדבר איתך. אתה בתור איש ויז'ן. רגע, רגע, רגע. אני חוזר שנייה. איש ויז'ן. בוא ניתן לנועם. יאללה, יאללה, לייטנסי. תראה, אני חוזר אחורה שנייה, למה שאמרתי כשהתחלנו לדבר על כל הדבר הזה. בסוף, תרצה או לא תרצה, יש משהו בקשר האישי שבין הזמר לבין מי שכותב לו את השיר. מסכים לחלוטין. לא יעזור, אתה יודע, זה אנשים לפעמים, ליאור נרקיס נשאר תקוע עם הכותבי שירים שלו באולפן בלילה, 8 שעות ברצף. יש, זה... עכשיו, אתה לא יכול להחליף את זה. עכשיו, אתה לא יכול להחליף את זה. אבל אלא לי, אולי לא. אתה איתי בכלל? גם כן, גם כן. אולי גם כן, אבל יוסי ורדי, בן 16, אולי לא. נכון, אבל זה כבר משהו אחר, זה לכתוב, אין בעיה, אין בעיה, אני מסתכל כמה צעדים קדימים פשוט, אני לא, אני יודע מה קורה עכשיו, אני יודע, מכיר את זה טוב, מכיר את זה טוב גם מהתעשייה. קודם כל, אתה מדבר פה, אתה רוצה שנועם יהיה עתידאי, מה הדיבור? אנחנו מדברים על מה קורה, סתום, עכשיו אנחנו מדברים על... שיוצא את המילה חדשה. מאוד יכול להיות שזה יצליח, רגע, רגע, אני אמצא בין שניכם. אני גם כיוצר לא הייתי עכשיו... כאילו, שם את השירים שלי עכשיו בזה, ואומר מי שרוצה... חבר'ה, פעם אנשים... אבל זה אני כאילו, אתה יודע, זה משהו... זה מאוד פשוט, אם מסתכלים על סטארט-אפים לאורך תרבות, איך הם שינו, זה מאוד פשוט. Airbnb בהתחלה, כולם אמרו, אף אחד לא יזכיר את הבית שלו למישהו זר, שהוא ישחט את האמא של מישהו בתוך הדירה, אוקיי? תרבותית, יש בתי מלון בשביל זה. אף אחד אובר, אף אחד לא ישים, אף אחד לא ישלח את הבת שלו בת 15, להזמין אובר עם איזה נהג, כאילו, שהם לא יודעים איזה שהוא לא מונית לג'יט, שזה גם דמיון. ולכן, כאילו, אני מבין מה אלון אומר, אבל כפר, אתה מדבר על העתיד, וכאילו, זה לא... מה, לא טוב לך העתיד? אתה רוצה עובר רק? אין בעיה, אם אתה רוצה עובד, אני עוד לא בעת, מה לא טוב לי עתיד? מה זה קשור? האם אתה רוצה עובד, דבר רק על העובד. אבל יכול להיות שזה יקרה. כבד עליך עתיד. לא, זה כבר הולך למקומות כאלה, כמו שאמרנו, זה בסדר, זה יכול להיות שזה יקרה. אבל התובנות של נועם שאנחנו יכולים לקבל, זה לא מעתיד, אם יקרה, כאילו... סליחה, אי אפשר לדבר על משהו שהוא מעבר ל... טוב, מה, ראיתם יותר מדי הרצאות לסטארט-אפים? ככה טלפון הראש, אני אומר, תלכו מכות. קודם כל, אנחנו הולכים מכות כל הזמן, כפר. אז אם לא, אנחנו, זה הנשיקות שלנו. אבל טוב, אנחנו צריכים להתחיל לנחות. מספיק, מספיק, די. רגע, לקראת סיום, קודם כל, בואו. בוא נפייס, מה זה? בוא נפייס. איזה נפייס, אחי? עכשיו בא לי סיגריה. יאללה. בא לי סיגריה עכשיו. הסיגריה שאחרי. די, בא אורח מכובד. בא אורח מכובד, תגיד לי, מה זה הדיון הזה? אני את הענק הירוק, יצאת לו. הענק הירוק מההייטק. אבל למה אין את זה? מה אתה רוצה? בן אדם כותב מהלב, כפרה, עושה טוב. מה קשור? זה לדבר, זה, אתה נופל על טכנולוגיות, תרבותית, דרייק, זה, קובי אפללו לא יסכים, אלא לי, מה אתה? בסוף עוד 3 שנים מישהו יעשה איזה סטארט-אפ מטורף עם הרעיון הזה. לא, בזכות הפרק הזה, אחי. בדיוק, ואז נאכל את הכובע שלנו. לא נאכל, באים אליו הביתה ומחתימים אותו על אחוזים, אחי. טוב, לקראת סיום נועם... ככה את השתי, את הטרדישן כאילו, נעשה את המסורת, יאללה, בואו דווקא מהמסורת. רגע, לפני המסורת, תן לנו רגע קצת מה קורה איתך, הופעות, דברים, טורים, חול, בואו תן לנו ככה מה קורה איתך. אז אני חזרתי ממש לא מזמן, היה לי כזה טור ענק בארצות הברית. עשינו כמעט 30 מופעים בחודש וחצי, כל לילה מדינה אחרת, זה היה מדהים, חוויה מתישה, חוש לוקי, אבל זה מדהים. שמה, מה זה? זה ערבי, מה זה האירוע בעצם? מה הבניו בעצם? קהילות ישראל, כאילו יהודיות, נכון ישראליות? כן, זה ישראלים, כי אני לא, אין לי את המופע שלי באנגלית, אני עושה אותו בעברית, וגם השירים בעברית, אתה יודע, אי אפשר את זה. אבל זה היה מדהים, כאילו, לראות שהם שם, הם ממש מכירים הכל ויודעים, לכולם יש את הספר, וזה כאילו, זה היה פסיכי לגמרי. אתה מקריא כאילו, מה זה? אז זה ממש מופע שנורא קשה לי תמיד להסביר אותו, כי הוא מין יצור, הוא יצור כלאיים מוזר כזה. אני גם מספר את הסיפור האישי שלי, וגם תוך כדי, אתם חייבים לבוא למופע. דחוף. מתי יש בישראל? מחר יש בגרי תל אביב. איפה מחר חתונה? ויש שישי צהריים, אבל בשישי צהריים נראה לי עדיין תהיו בעין גובר. אני בעין גובר מפחיד בשישי, אבל אל תדאג. אבל אני אזמין אתכם, יש לוח מופעים ברוך השם. סגור, סגור. סגור העניין. אז אני רץ עם המופעים. בקיצר זה כמו הספר, זה בלנד של החיים שלך, זה הווייב. בדיוק. חזק. אני משמיע סקיצות של השירים, איך הם נכתבו כזה לפסנתר, אתה יודע, זה מאוד מעניין לשמוע פתאום, לפני שהזמר קיבל אותם, איך זה נכתב באיזה לילה באולפן, ועל מה נכתב השיר, ואיך זה נכתב, והכל באיזה טיימליין מאוד מסודר כזה של
של סיפור חיים שלי, איך עברתי מאפולה לתל אביב, איך הגעתי לתעשייה הזאת, איך התחלתי לכתוב לזמרים, על הספר קצת, זה ממש הכל מהכל כזה, עם וידאו ארט, וזה ממש מופע, זה לא הרצאה, ממש מופע כאילו. ואני עובד על הספר השני, שעומד לצאת ממש עוד מעט, בקראת החגים. זה כבר הפעם במסגרת או גרילה? לא, רק אני. אין יותר, אף אחד לא מתערב לי יותר. גרילה מרקטינג, אחי, כמו הפוסטים שלנו בלינקדין. לא, עכשיו אתה יודע, שכחתי לספר לכם שהבחורה הזאת סימסה לי. אחרי שהספר כל כך אצלך, האישה. בחורה, אהבתי את הבחורה. אישה. האישה מהלייבל, מהחברת... כתבה לי, אז כתבה לי הודעה. היי נועם. מה אתה אומר? אולי תבוא... לא, היא אמרה... אולי תבוא אליי... כן, אתה מדמיין אותה בתור... אני מדמיין קרה לבן, אחי, במשקפיים, בהבימה, לא יודע. משקפיים וכזה חוטים, חרוזים, אתה מכיר את זה? משהו קשור. שם קשור למשקפיים. מה אמרה לך? כתבה לי, היי נועם, אני מאוד שמחה לראות את ההצלחה המטורפת של הספר, ולפעמים עושים טעויות ומפספסים, אני פספסתי, וכמובן ש... את הספר הבא שלך, אם אתה מוצא לנכון, הוציא אצלנו, אנחנו נשמח. כמה נהנית לקרוא את ההודעה הזאת? דחיית נועם חורב. אני אגיד לך, דוגרי אני אומר לך, הרבה פחות ממה שחשבתי וואלה. שהייתי נהנה. אני אסביר לך למה. כי זה כבר... כבר כל... עברת את זה, בדיוק, אחי. כל... זה כמו שדיברת, אמרת את זה קודם. בדיוק, כבר לא הייתי במקום הזה, של עכשיו אני אראה את זה. אבל זה עוד יותר עוצמתי. אני כבר לא שם, בדיוק. הכי חזק. אם הייתי עכשיו אומר, אם הייתי עושה לה כאלה, כאילו... איזה תובנות! כאילו, אפילו היה בי חלק שכזה, שחלק... אתה יודע, שמסתכל על זה בהמון פיוס, כאילו, שלחת לו הודעה, מה זה יפה בחזרה, תודה רבה, זה לא מובן מאליו ההודעה הזאת וזה, אבל את הספר הבא שלי, אני לא רוצה את זה לכם. יא, איזה כיף, אחי, איזה כיף. כן. מה, אתה יודע מה כיף? שזה בא אחרי באמת שתי דברים מבחינתי, all in, וכאילו, עבודה מאוד מאוד קשה. אחי, ריגשת אותי בטירוף, אחי, נהניתי אש, אחי, מהסיפורים שלך, ממש. זה רגש בן אדם שאין על רגשות, זה נדיר. איזה מהר זה עבר, מה זה? אתם יודעים עוד כמה סיפורים יש? אני חושב שאנחנו שעה וחצי, לא יודע, תראה איזה יופי פודקאסט. נצטרך לעשות פארטו. אחי, מדהים. נעשה. הוא סול, מדהים, אחי. טוב, עכשיו בואו נפנק את האחת בשתי השאלות. אז באמת, השאלה הראשונה, שאני מאוד מאוד אוהב אותה, אבל תאמת, אתה יודע, אנחנו צריכים לעשות מה שאלה, אני עושה בילדאפ לשאלה, לפני ששואלים את השאלה, צריכים לחתוך מכל האורחים שענת את השאלה הזאת, מי הם אמרו, כי יש מצב שהדוד שהוא האורח הבא שלנו, שיושב שם בחדר מהצד השני, אמרו את השם שלו כמה פעמים. לא יודע, בואו נראה אחרי זה. שי שלנו. מישהו זרק, אני לא אגיד מי מישהו זרק את השם ולא פעם אחת בפרקים. מה זה, אתה יודע, אלה גולן, אחי, הולכת לעשות את הדברים האלה שאתה עכשיו מספר עליהם פה. זה לגמרי, כן, אנחנו נרים ביתו ובזמן. נרים לה בזמן. אבל נועם, אחי... מה השאלה? זה בלתי. וואו, זה כמו הפרק הראשון בספר שלך. זה כמו כיתה טיפולית, מישהו צריך כל הזמן לפקס אתכם. אחי, פורפליי, אצלי, יש רק פורפליי, אין לי משהו אחר. אבל בגדול... איזה אומן, אומנית, מוזיקה ישראלית, משהו חדש ששמעת על האחרונה, השמיעו לך, לא יודע, גילית, ואמרת, כאילו, מה זה הדבר הזה, מדהים. ברור שנונו, מה זה? אופה! הלאה! כי מה כיף בנונו? מה? שאתה לא יודע להחליט אם אתה מאוהב בה, או שאתה לא סובל אותה. אני לא סבלתי אותה, הוא השמיע לי אותה לפני חצי שנה, ואמרתי, אחי, לא בא לי טוב, ועכשיו אני אשכרה יוצאים בסטארט-אפ, זה מה שהיא עושה. אתה פן, אחי, אתה פן. וצח, צהריים, שחט. אני אומר לך, אז מה עשה לך את זה שם? איזה מדהים זה להיות על התפר של בן, אתה לא יודע אם אתה, באמת, אם אתה, אני לא יודע אם לחבוט את זה ולצרוח, או להגביר ולשים את זה בפול ווליום. מדהים, הגדרה מדויקת מאוד, לקחתי ממש. מה זה? זה פשוט לא דומה לשום דבר אחר ששמעתי. גם טקסט וויז. לא בטקסט, כן, אתה יודע, פתאום... שפה הקשבתי לזה? זקן. אמרתי, וואו, אז ככה צעירים מדברים היום? בוא נראות. זה המוזיקה שהם עושים היום, וואו, מה זה, איך עושים דבר כזה? רוצה לשמוע הפוך על הפוך? אני שם פלייליסטים חולים אצלנו בסטארט-אפ. את הדברים הכי מטורפים, באמת. שאני שם נונו, אני מרגיש צעיר. כן? כן. אני מרגיש זקן, כי אני אומר, וואו, זה כל כך רחוק מני, מה זה? בוא נראה, אולי עוד שתפו פעולה, חכה, הכל פתוח. הלוואי, חלום שלי. איזה יציאה. נועם חורב ונונו. חלום שלי לכתוב לנונו, הנה נונו, אם את מקשיבה. יאללה, זה מקשיבה, היא תבוא לפה, ואנחנו נדבר איתה עליך. חלום. סגור. ולקראת סיום, באמת, ככה, קח את כל הקריירה המדהימה והנפה, למרות שיש לך עוד דרך לפניך, ולפחות 50 שנה. במינימום, אנחנו מברכים אותך. אבל יש לנו המון המון מוזיקאיות ומוזיקאים צעירים, באמת, בשלבים מאוד מאוד מוקדמים, מפיקים, ראפרים, לא יודע, הכל, כאילו, יזמים. באמת שומעים אותנו, הכל מהכל. מה הטיפ שלך, כאילו, לחבר'ה שהם מתחילה דרכם, אתה צריך לקמת את הקריירה? אז אני חוזר למה שאמרתי, אני ככה בשלוף, אני חוזר למה שאמרתי יאללה. מקודם, להשתדל כמה שפחות לבחור בקיצורי דרך, זה מאוד מפתה,
ואנחנו שוב נורא רוצים שהכל יקרה לנו מהר ועכשיו, ושהכל כזה יתפוצץ עכשיו, אנחנו רוצים ישר לכתוב לעידן רייכל, אם אנחנו כותבי שירים, או ישר להפיק שיר לעברי לידר, ובאמת, באמת, אני חושב שהסבלנות לתהליך, והגדילה האורגנית, זה משהו שהוא כל כך חשוב בתחום הזה, כלומר, יש לנו מין ציפייה כזאת, שעל ההתחלה זה יתפוצץ, וזה יקרה, והכל... והדבר הזה של לעבור איזושהי, אתה יודע, אנשים לא הולכים היום כמעט בדרך הארוכה, כי היא מתישה, והיא קשה, והיא לא סקסית, ואנחנו חיים בעידן של סטורי, של 15 שניות, וגם בזה, של טינדר, וגם לזה בקושי יש סבלנות. ויש משהו בללכת בדרך הארוכה, ולאסוף את הקהל שלך, ולאסוף את, כאילו יש משהו בזה, שאחר כך אתה קוצר פירות מדהימים ומתוקים ובשלים, שבשום קיצור דרך בעולם, ואתה רואה את זה כל יום, גם עם כל השול הריאליטי והבלגנים, זה לא מחזיק מים בסוף. אני אומר לך, כשאני כותב שיר, כל הזמן אני חושב לעצמי בראש, האם עוד 10 שנים, כשמישהו ישיר את השיר הזה על הבמה, האם אני אהיה גאה בשיר הזה, או שאני אתבייש בו? או שאני אגיד, וואו, רק שלא יקשרו אותי לשיר הזה. כלומר, דברים בסוף שהם לא נשענים על טרנדים, על אופנות חולפות, הם יישארו לנצח. ברגע שהשיר שלך הוא כל כולו, או הדרך שלך כל כולה נשענת על דברים שקורים רק כאן ועכשיו, שוב, או על אופנות חולפות, זה גם ייעלם כשהאופנה תיעלם. אתה מבין? כי האופנות מתחלפות. כשהאופנה או הטרנד הזה ייעלם, אתה תיעלם ביחד איתם. אבל אם אתה תעשה דברים, באמת, דברים שהם, אתה יודע, שאתה באמת מאמין בהם, או דברים שאתה, שוב, עם איזושהי מחשבה, גם הלאה, אז אני חושב שזה הפיצוח, וזאת הפריזמה שתמיד דרכה אני מסתכל על האומנות או ליצירה. תשמע, אי אפשר, זה קסם הבן אדם הזה, באימא זה קסם. איזה כיף היה? ממש. מה זה? נראה לי סטארט-אפ הבא, אתה תבוא כיועץ, אנחנו נכניס את זה. נועם, אחי, תודה רבה. באמת היה לי כיף, תענוג ומרענן. תודה רבה, שבאת. לא חשבתי שהשיחה תגיע למקומות כאלה, ואני מאוד שמח. מה שאמרת... אומרים גם המורה שלי, אמרה לי בכיתה א' לדעתי, ומאז זה אותו שיחה תמיד, אז זה יוצא טוב בסוף. וואלה, ותודה לכל המאזינים שהקשיבו לנו עד עכשיו, צופים שלנו, תודה לגיל מאיר. רגע, לפני גיל, אנחנו רוצים להזכיר לכם, אנחנו מקבלים המון המון פידבקים, רג'קטים על כל, לא רג'קטים, רג'קטים, זה בגלל האי מההוצאת ספרים, היא עדיין יושבת איתי פה, אחי, הרוח שלה על הראש שלי, עם הקרה, זה לא יעבוד, זה לא יעבוד לך, זה רג'קטים ישר. לא, האמת שאמרו לנו גם בהתחלה, אולי זה לא יעבוד, וזה היום אנחנו אחד הפודקאסטים המובילים גם באפל ישראל. האמת שכשהתחלנו אמרו גם לנו באמת זה לא יעבוד, אבל אמרנו פאק את מי אתם? למה אנחנו גם כל כך מתחברים מה שאתה אומר אחי? כי גם אנחנו בעצמנו גם בפודקאסט שלנו קהילה מדהימה אחי של מאזינים. מדהים, גם בכל העולם. גם חשוב להבין, הקור של המאזינים שלנו הם בסטרימינג, זאת אומרת הם מקשיבים לנו באודיו, שזה... יש אנשים שבכלל גם לא יודעים איך אנחנו נראים. אתה יודע, אני בדרך כלל ביום, אני ביום יום לא חווה את זה, אני לא מקבל יותר את הפידבקים נגיד במיוזיק ביזנס, אבל פתאום, אתה יודע, זה הודעות פתאום, כאילו, קניה, אוסטרליה, ניו יורק, אתה יודע, יוגוסלביה, what the fuck, כאילו, אלה. אגב, אני חושב שהכל תמון בדינמיקה ביניכם. זה הכוח של הפודקאסט הזה, אני אומר לכם. כי יש מלא פודקאסטים, אבל יש משהו בחיבור שלכם, שזה מדהים, כמו שאמרת, שאתה מכיר את הדיים. יש משהו בחיבור שהוא עובר אפילו כשרק מקשיבים לכם ולא רואים אתכם. תודה, נשמה, איזה מלך אתה. תודה רבה. ואיפה חיים? חיים פה, איפה חיים? חיים, חיים. רגע, מותר לקרוא לך חיים? חיים. כבר יש אישור, יעני? רגע, מה שמשפחה? חיים יניב. חיים יניב. אחי, אוהבים אותך, נתת לנו פה השראה עם הפשן, רק הסיפורים שלו על הפשן, אחי, של חיים. מפחיד. הארדקור. אנחנו עוד נעשה סשן ארבעתנו, איזה דרינק, אני חייב לזה. מה נאחל לנועם, אחי? מה נאחל לו? קודם כל, אני אגיד לך מה אני מאחל לנועם. אני מאחל לנועם את האמת שכאילו, שהעולם ישמע את הקול שלך. זה האיחול שלי, לא ישראל. אמן. גם ישראל. ישראל קל וחומר. גיל מאיר מאולפני טריו, בונה, מה קורה? ברגע נחתנו באפולה, איך זה תעופה שם? אני לא יודע מה קורה בדיוטי פרי שם. איזה טייס שקל. פלאפל בדיוטי פרי. מפרום ופלאפל. איזה טייס. אוטופיילוט. איזה טייס שקל. איזה טייס שקל. אז קודם כל גיל, תודה רבה אחי, אולפני טריו, בית להפקה מוזיקלית, אולפן. מזכירים לכם. מדהים, כל זה. יאללה, תהנו בחתונה מחר. לגמרי. רק הוא, אני לא הולך איתו. לא לוקח אותו איתי. יאללה, היינו מיוזיק ביזנס. מה, ביי, לא, די. פרק הבאסה, למה, די, אחי. יאללה, שלום לטרנטל.